טוב, ערב טוב, אנחנו בכיכר השוק, כיכר השוק אומה. יש פה בערך 20 איש ואנחנו בפעולת ה... פעולת ה... טוב, יש פה עוד חומר שיווקי. אנחנו בפעולת האוטובוסים הגדולה, הבינונית, לאור הכמות של המשתתפים. כ-20 איש הגיעו, זה לא רע, שני צוותים, 10 בכל אוטובוס. באוטובוס יש בסך הכל 50 מקומות ישיבה, אתם יודעים? ואנחנו, התוכנית היום, בואו נשאל את המארגנים, הם יגידו לנו מה התוכנית. תודה שאתם מצטרפים אלינו. רגע, נפתח פה את הפלאש, אנחנו רגע מתארגנים לשידור. אוקיי, יותר טוב. נכון? יש פה פלאש? יש פה פלאש. טוב. מי מארגנים עודד? ספיר, את רוצה, ספיר? פתחנו שידור, את רוצה להגיד אולי מה הרעיון של התוכנית? מה קורה, מה הולך לקרות היום? קודם כל מי שצופה בבת שיתבייש לו ויגיע. יש רק צופה אחד, אז זה בסדר, כולם פה. מי זה? לא יודע, לא יודע, לא יודע, וכתוב אחד ביואר, אז לא צריך לכעוס עליו. איפה אתה? צופה ביואר, אם אתה, אחד ביואר, אם אתה, אני חושב שזה רונית אורוביץ מחדר המצב, אז בסדר, היא במשמרת. היא לא יכולה, היא גרה ברחוב, עוד היא התבאסה מזה. לא, בסדר, לא נורא, לרונית אני מוותרת, סתם. טוב, אנחנו סאבר. אנחנו פה עכשיו משנים את הפאזה של כל שבת, הפגנה, מגיעים ונוצאים וזה. אנחנו מנסים לעשות משהו קצת אחר, להרחיב את המעגלי ידע של אנשים. איפה סתיו שתתראיין? מחלקים לאנשים? די, די, די להשמיץ. אני עכשיו, אני סתיו. זה יאיר שיורה לנו את הדרך. הוא יצטרף. אנחנו מחלקים לאנשים את הפלארים פה, מידה עד של 14, על UCI ועל חדר מצב. וגם על בית הדין העממי, גם על בית הדין העממי. קיצר, אנחנו סוכנות שיווק. וזהו, אנחנו הולכים לנסות לעבור פה במשך שעה-שעתיים בין אוטובוסים, לעלות ולרדת ולהגיע לכמה שיותר אנשים. כן, צריך להגיד שזה רעיון שהתחיל מזה שבמקרה זה קרה לנו שבוע שעבר בסוף ההפגנה בדרך לבר קיימה. התחיל וראינו שזה נחמד, נכון? שהאינטראקציה עם אנשים היא נחמדה. סתיו היא מצפה בנו. לא, רק רונית צפה בנו, היא כתבה שזה רק היא. כרגע יש רק צפה אחד. סתיו היא מצפה בשידור חוזר, אז אני חבל שאת לא פה ו... למה דווקא סתיו מכולם? לא תדבר בידייך. די, חבר'ה, ראש השנה... הנה, יש פה שני צופים, אני לא יודע מי השני, אבל אהלן... סתיו. כל מי שרוצה להגיע מוזמן, כמובן, ואני רוצה להגיד עוד משהו, והיו בדף של האירוע ביקורות לפה ולפה. ואני באמת קוראת לכולם, ואני מקווה שכולנו קוראים, כל מי שרוצה לעשות שיזום, זה בסדר, לא צריך לתת ביקורת על יוזמות שאנשים עושים. לא נוח, לא מתאים, לא רוצים, אין שום בעיה, תיזמו, תיצרו, תבנו אירועים, תצאו לרחובות, כמה שיותר יותר טוב, לא צריך על כל דבר לבוא. טוב, זה באמת אחד העקרונות של המחאה. רגע, ספיר, משהו אחרון, איך אנחנו, אם מישהו רוצה להצטרף אלינו באמצע, מה, איך, מה? יש לנו כבר 0547 800-665, קיצר, אנחנו ננסה לעדכן אתכם איפה אנחנו. כל הרעיון הוא, הכל ב-660, 660, מחיר של נסיעה ברב-קו, עולים, קונים כרטיס או לא, מה שעושים שם, אתם יודעים, ושעה וחצי אנחנו יכולים לעבור בין אוטובוסים ולעשות מה שאנחנו רוצים. עוד משהו חשוב שחשוב לי להגיד כאן, תראו, זה די מצחיק, אבל הסגן של מפקד משטרת לב תל אביב, אני לא זוכר איך קוראים לו, אבל הסגן של דני לוי נמצא כאן, ולא רק הוא נמצא כאן, נמצאים כאן בערך שוטרים כמספר האזרחים, או לפחות היו כאן עד לפני כמה דקות. שלוש ניידות באו לכאן. עכשיו יש כאן, וגם אופנועים, תראו, יש שם אופנוענים של, אתם רואים? חלק כבר התפזרו, הם הבינו שזה מגוחך, אבל עדיין, אתם רואים, יש כאן עכשיו אופנוע משטרה שמתפזר, ויש כאן ניידת אחת, והסגן של דני לוי עדיין נשאר כאן, כי היא לא יודע. אני יכול להבין איך, אתם יודעים, כשקוראים על פעולה בפייסבוק, רוצים לבוא ולחסות את עצמם בכל מקרה, כדי שדברים לא יצאו משליטה או משהו, אבל צריך גם שכל ישר ו... שי, אתה רוצה... אחד, אלמוני, אתה רוצה לומר משהו? לא אתכן, המצב שימשיך כמו שהוא. אנחנו כאן הולכים להשתלט עכשיו על בניינים, ואנחנו לא נמצאים שם עד שהבניינים האלה לא יתוארו, עד שהאנשים לא יתארו את עצמם מניינים סולים. סליחה, עד ש... כן, יש פה איזה דמות מבולבלת, אנחנו בשידור מאוד לא רציני. אני
מורד ללא מושג. תשמע, יש לנו שבעה צופים, אתה חייב להיכנס למוד רציני, זה כבר לא הצופה הבודדת של ההתחלה. אתה יכול להגיד משהו, אבל על ההרגשה של זה שיש לנו כאן, אתה יודע... הוא ריפסטי ולגצינות, שנייה, רגע, אני חדד, החוצה, שנייה. משהו על זה שככה אנחנו עושים פעולה שהיא פעולה אזרחית שלא מזיקה לאף אחד, היא לא... ובכל זאת יש פה, או לא בכל זאת, בגלל זה יש פה שוטרים, זאת אומרת שמשגיחים עלינו מהצד, מה? קודם כל זה אומר שכבר יש פה איזה מעמד, כי הם פשוט מלווים אותנו, זה כמו שפעם היה את המעמד הגבוה שהיו מלווים אותו כזה, נכון? Okay. היו תמיד כדי הפוסטים כזה, השתלט להשפעה, נכון? והם כאילו החבורה, אז גם היה יש חבורה. לפעמים הם אוהבים אותנו, לפעמים הם חובטים בנו. זה מין יחסי love-hate כאלה. אוקיי. אבל אתה יודע, אומרים שאם לא מדברים עליך, שאם כאילו לא מדברים עליך, אז אתה לא קיים, כאילו לא צריך לצחוק כמו שדברים עליך. אז כאילו יכול להיות שזה אותו דבר. אז אתה מודד מזה ששוטרים נמצאים עלינו כשאנחנו הולכים לעשות משהו שהוא בסך הכל מפגש עם אזרחים באוטובוס? זה התזה הזאת, את האחרונה, אם לא היה את הקטע של הקשטוח, כאילו כפי תחת, ואז היית אומר נכון, אם פה זה מה שאנחנו עושים משהו כזה, אבל בגלל שכמובן יש היום כפי תחת, אז זה מתכזז, ואז אתה לא יודע באמת אם זה... רוצה להוסיף משהו? מזל טוב לליטל שאחותה התחתנה ביום חמישי לולולו והיא נפצעה בריקודים כשהיא החליקה על מים. ליטל, משהו? טוב, אחר כך, אנחנו יהיה לנו עוד הרבה זמן לדבר עם כולם. כן, אנחנו כאן כבר משהו כמו 20 איש, השידור יתחיל להיות מעניין עוד מעט יותר, אני מצטער, הוא קצת מתחיל לרגל שמאל, כולם פה קצת ליצנים היום, אבל גם זה חלק מהמחאה, המהפכה. יאללה. נפצעה במהפכה. מישהו מכם רוצה להגיד משהו? כן. יאללה, דבר. מה? אנחנו נחלק גם את הדבר הזה. מה? סטיקרים נדפקים לכל מיני מקומות לא נעימים. שמצבנים, רוכלים ו... קונים רק מה שאתם צריכים? כן. הרעיון הוא... שזה אמור ללכת על סופרים גדולים, על כספומטים, על כל מיני כאלה. אני לא מכיר את האנשים שנוהגים להדביק את זה, אבל אני יודע שזה הודבק בשבועות האחרונים ברחבי העיר, וגם מתוכנן להיות מודבק במקומות אחרים בארץ. זה די תופס. כמעט כולם שמעו על הדבר הזה וראיתי את זה בכל מיני מקומות מאוד מוזרים ומגוונים. אחלה, המהפכה בכל מקום אתה אומר. צריך שזה יגיע לכל מקום. מעולה, ובטח בתקופת הקניות לחגים. אוקיי, תודה. טוב, צביקה רוצה לתרום לנו משהו? מה אנחנו הולכים לעשות? למה אתה כאן? לא יודע. כוחנו באחדותנו ובהעברת המסר לשאר הציבור. מה יש לכם? כולנו היום פיוטיים ולא קשורים לעניין. למה לא קשורים? מישהו ש... אוקיי, אוקיי. סליחה, סליחה. המסר המרכזי שלנו של המחאה לא מתה, המחאה ממשיכה להשפיע, ואנשים צריכים לקחת ולהתנהג בעצמם, בהם, כמו שאמר קודמי, ידידי, לקנות מה שצריך, לקנות בתבונה, להשתדל לקנות מחנויות מכולת קטנות, לעודד את העסקים הקטנים ולאו דווקא קונצרני העל, ונקווה שלאט לאט עם המון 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 סבלנות, כי זו אינה ריצת 100 מטר מסופות או לא, זה מרתון. לגמרי מרתון. במרתון הזה, על כל הקילומטרים שהוא ייקח מאיתנו. אוקיי, תודה רבה, זה היה צביקה אפור הזקן, וכמו שאתם רואים, באמת בפרסום, הזקן אכן אפור. תודה צביקה. טוב, מה אנחנו... היינו בענייני פעולת אוטובוסים, שנעלה על אוטובוס? רגע, יש פה... מה? לא? לא. אוקיי. אנחנו נציג פה, אנחנו קצת בהתארגנות, אז ככה, אל תתייאשו מאיתנו, עוד מעט יהיה ממש מעניין. רוצה להגיד משהו? מנסים להשתלט, אני רוצה להגיד שמי שלא בא שיבוא. יאללה, מתחילים. הנה, אנחנו... כן, ואנחנו מתחילים. בואו לפה, בבקשה. חברים, אנחנו בכיכר שוק הכרמל שם, אתם יודעים, ליד... אל תקנו את זה. כן. טוב. אני לוקחת את זה. אתם רוצים להגיד משהו? אורי, אתה רוצה להגיד משהו לעם? חובב, משהו לעם? שיבואו לכאן. כן, כולם, המסר חוזר, תבואו לכאן. תעצור את כולכם, יא מנה, כי הפשיסטים יהיה מתנגדי משטר. שמעתם, כולם פה היום מאוד רציניים. אנחנו מתחילים ללכת לתחנת האוטובוס, תהיו איתנו, אני חושב שזה יתחיל להיות מעניין ברגע שנעלה לאוטובוס. אנחנו נתפצל לשתי קבוצות, אחת תהיה עם שידור, אחת תהיה בלי שידור, אבל עם תמונות סילס שיעלו בהמשך, אם יהיה מה לעלות. מוזמנים להצטרף אלינו, וגם להגיב אלינו אגב, כל תגובה שהיא בצ'אט, אנחנו נקריא אותה או נקרא אותה, אתם מוזמנים. אנחנו הולכים על רחוב אלנבי לכיוון תחנת האוטובוס, ושם נעלה ונתחיל ונראה מה יהיה. אל תתייאשו, עוד מעט יהיה מעניין. אני מזהה תנועה לכיוון האוטובוסים. הם נעים קדימה.
תגידו לו שצריכה להדין כרטיס, שאני רק שואב אותה. גם אני צריך להדין כרטיס. איך עושים את זה? טוב. לפי דעת, כאילו, אני לא יודעת איך זה בעניין, אבל נגיד שכן. חברים, ערב טוב למי שמצטרפים אלינו עכשיו, שבוע טוב, כמעט שנה טובה. אנחנו בפעולת מוצאי שבת, הפעם במקום הפגנה רגילה, משהו אחר קצת, שובר שגרה. עולים על אוטובוסים, על שני אוטובוסים, אנחנו שני צוותים של בערך 10 אנשים בכל צוות שמתכוונים להתפצל ולעלות על שני אוטובוסים, להחליף אוטובוסים בהמשך. באמצעות הרב-קו, אתם יודעים, ב-90 דקות אפשר להחליף כמה אוטובוסים שרוצים, הראינו בכל אוטובוס להיות כמה דקות, לדבר עם תושבים, להעביר להם את המסרים שלנו, לספר להם על כל הדברים שחשובים לנו, על תקשורת אלטרנטיבית, על זה שצריך לקנות רק מה שצריכים, על בית הדין העממי של הדיור הציבורי, על כל מיני דברים, ובכל באופן כללי להעיר אותם. זה מה שאנחנו הולכים לעשות כאן. ואתם מוזמנים להצטרף אלינו, אתם רואים, יש פה הדגמה על נייח, שזה עוד על האוטובוס, לא על האוטובוס, על תחנת האוטובוס. קנו רק מה שאתם צריכים. יש פה משהו מבלבל, כי כתוב להם קנו רק מה שאתם צריכים, ואז פה כתוב אל תקנו את זה, מה... טוב. אנחנו, אתם רואים, יש פה ארגז שלם של כאלה. טוב, אנחנו בדרך לקו 25. אני מקווה שהאויב לא מאזין. עודד, אני מזהה סתירה שאתה חייב ליישב לי בין שני סטיקרים, תראה. כן. אל תקנו את זה וקנו רק מה שאתם צריכים, איך אתה, מה? אז זה לא מדבר על אל תקנו את זה בקטע הצרכני דווקא, אלא אל תקנו את זה בקטע התפיסתי. אוקיי. של אל תקנו את זה שהמחאה מתה. אוקיי. או אל תקנו את זה שאתה יודע, הכל נקבר, הכל נגמר, ואי אפשר לעשות יותר כלום ורק צריך לסבול. כי הוא קורא בכלל לאנשים להגיע לחדר מצב ול-G14. כן, לכל התקשורת האלטרנטיבית. לתקשורת האלטרנטיבית ולהתחיל להבין את המצב ואת התמונה. אנחנו עולים? אנחנו לא עולים על זה, אנחנו ננסה לעלות לקו 25, כי הוא פשוט הרבה יותר מגניב, למרות ש... כי הוא קו יותר אקורדיוני כזה, לא? אבל נראה לי שאנשים עולים. טוב, אנחנו מתחילים בקו... אופס, סליחה. כולם עולים? אנחנו עולים על קו 204, אין לי מושג מה זה, אבל... את תוכלי, כשנעלה, לטפל בהטענה של הכרטיס שלי, אני אתן לך כסף בכרטיס. יש לי פה כרטיס איפשהו, הנה, רואים אותו, הוא די בולט, צהוב כזה. ויש לי גם כסף שם. חברים, תראו איך זה נראה, מלא פעילים בתחנת אוטובוס, רואים, יחסית מלא פעילים. חברים, אתם יכולים להגיב אלינו, אם זה נראה לכם רעיון מפגר, גם תגידו, אבל תגידו. אוקיי, ו... רואים. מה, אורי רוצה להגיד משהו בינתיים? בינתיים אנחנו עושים אוקיופי תחנת אוטובוס. אוקיי. אנחנו נעלה לאוטובוס, בעצם נעשה קצת הסברה. נשפיץ קצת את האתרים של המחאה, את עמוד הפייסבוק של חדר מצב. יש איזה יתרון בסוג הזה של פעולה, אתה חושב? יש לזה יתרון כי זה קצת מרחיב אולי את כמות הפעילים שלנו. אוקיי. זה פונה לאנשים בצורה שהיא פחות מאיימת, הרבה אנשים לא אוהבים להתשתף בהפגנות, זה מלחיץ אותם, זה מרתיע אותם, לפעמים העימותים עם המשטרה, ביוזמת המשטרה כמובן. אני גם חושב על זה שלא כולם שמעו עלינו, ואז אנחנו בעצם, אולי חבר'ה שלא היו מגיעים להפגנה כי הם לא יודעים עלינו, ההפגנה מגיעה אליהם בעצם דרך ה... נכון, זה גם עניין כזה, זה גם עניין של... בעצם חשיפה לאירועים שהרבה אנשים לא נחשפים אליהם, התקשורת הממוסדת לא מסקרת, למשל את הפינוי באור יהודה, הפינוי של משפחה עם 4 ילדים, לא סוקר בתקשורת בשום צורה לדעתי, וזה דברים שהציבור צריך לדעת אותם, דברים שהציבור לא מודע להם מספיק,
אמצעי תקשורת האלה של המחאה בעצם כן מסכנים אותם, אם זה עמוד של חדר מצב בפייסבוק, ואם זה אתר של המחאה, ש-14 והעיתונות אזרחית, ויש עוד משהו ברחב שם. עיתונות אזרחית 99% של אליה מרשה, גם כן סיקרה בצורה מאוד נרחבת את הפינוי באור יהודה. נכון. ישנו שם הרבה מאוד לילות. חזיתי בעצם, הם בעצם קראו את עצמם באמת בטוטליות, וניסו גם לתמוך במשפחה וגם לסקר כדי להביא עוד אנשים שיגיעו לתמוך בעצם. בשבוע שעבר ביום שלישי, אם אני לא טועה, הייתה הפגנה באור יהודה, הפגנה מאוד מוצלחת. הפגנה מדהימה, הבסיס שלה היו 500 בערך. זהו, באמת מאוד מוצלחת, גם בסטנדרטים של אור יהודה, אבל לדעתי גם בסטנדרטים של תל אביב. גם בעוצמות הזעם שהיו שם, וגם אנשים פשוט שמרו בבטן הרבה מאוד זמן, והיו צריכים את המקום הזה לבטא את עצמם ולבטא את הכעסים שיש להם כלפי ראש עירייה וכלפי המצב הסוציאלי בכלל של כולנו בעצם, לא רק של אור יהודה. כן, אולי לא במקרה אתה מזכיר אותה בהקשר הזה, כי באמת גם שם זה היה מפגש עם אנשים ש... בדרך כלל לא מגיעים אולי להפגנות שלנו, אבל קרה שם משהו, הם פתאום... נכון. כן. אוקיי. טוב, תודה, אורי, תודה. אתה מודע לזה שעכשיו בלי מסכה ונחשפת? לא. אתה מודע לזה שאתה בלי מסכה ונחשפת עכשיו? אוקיי. לא מאמין ש... אוקיי. יש לך דש מעירונית מחדר המצב, תתבקה. יש לך דש חזרה, עירונית. דש חזרה. טוב. הצופה הראשונה? מה? היא באמת הייתה הצופה הראשונה? כן, היא הייתה הצופה הראשונה. אפשר לנסות. הנה, עודד מנסה לחלק על נהגי מוניות ולראות אם הנהג מונית יסכים. תסביר לו מה זה, עודד. שבוע טוב, הוא בדיוק נוסע. אוקיי. אני בעד הפצת גרילה. הפצת גרילה, אוקיי. אין לי מושג על מה אני מדבר. יש סריגת גרילה. יאללה. סריגת גרילה. אני לא, אני כאילו עקרונית. לקפוץ לכביש, להדביק את זה על הנהג, לחזור. טוב, חברים, אנחנו מחכים לאוטובוס. מה, ספיר, את חייבת למלא לנו את הזמן בינתיים. יש איזה, ברצינות עכשיו, יש איזה יתרון בסוג הזה של פעולה שהיא לא הפגנה רגילה? שאת בזה? בהפגנה אנחנו מסוגלים רק לזרוק סיסמאות ולהמשיך הלאה. ופה יש גם כמה דקות לשבת עם אדם שמתעניין ולדבר איתו, להסביר לו. וגם כל הקטע של הדוגמה הזאת, זה לא רק שאנחנו מגיעים צועקים ומשיכים הלאה, אלא שבן אדם יכול לקרוא את זה, להבין מה זה ולהתעדכן, לא רק על הפעולות האלה. כן. ואז יש סיכוי למשוך עוד פעילים. רגע, אתם רוצים לענות לו? זה ערוצי התקשורת האלטרנטיביים של המחאה החברתית, אתה יכול לראות שם אירועים שלנו. כמו נהג שקיבל מאיתנו. לא, ממש לא. ממש לא של האנרכיסטים. הציבור מוכה סיסמאות. אם זה של האנרכיסטים האלה, של רכבת ישראל, או לא יודע בדיוק מה. אוקיי. אנחנו מהסושי. אנחנו ממחאת הסושי. אוקיי. טוב. אנחנו הורגים זמן, מחכים לאוטובוס. עכשיו, אם היה לנו עוד, עכשיו אם היינו עולים, זה מונית שירות, זה לא אוטובוס. אבל אם עכשיו היינו עולים למונית שירות, והיינו יכולים לבית 5-10 דקות, אז זה כבר לא היה זרוק סיסמאות של סולנים, אנרכיסטים, קרן החדשה וכל מיני שטויות. נכון. הוא היה מבין, הוא היה יודע. נכון, אני בטוח שלכל אחד מאיתנו יש איזה חבר שהתחיל ציני ואחרי כמה דקות שיחה, או חברה, הבין שככה יש פה משהו יותר עמוק מזה, אני בטוח שכל אחד מאיתנו צירף למעגלי המאבק חברים שלו. טוב, אנחנו ממתינים עדיין לקו 25 שעוד לא מגיע. מה זה 19? טוב, מסתערים על 19? השלב הזה הוא שלב קצת מוזר של לחכות לאוטובוס ו... לא יודע אם מוזר, אבל בעיקר קצת משמים, אבל עוד מעט עוד מעט נעלה לאוטובוס. יאללה, בואו נעלה לאוטובוס. חברים, אם יש לכם תגובות, הערות, דברים שאתם רוצים למסור, תגידו לנו. אתם רואים, השאירו כאן גם בתחנת האוטובוס.
בריאות. בואו נעבור צעד. אל תקנה את זה. אל תקנו את זה. יקנו יותר מאחד. יקנו המוניות כמה תמיד, יוכלו לחלק לנופים. מה את מראה? לא צריך להתלמוד. לא נורא. אולי הם ישנים? מה? הם ישנים או זה הסוג החדש? חברים, אנחנו מודים לחי הצופים שלנו, 18 צופים, חי צופים משתעממים. אהלן וסהלן. נכון, תכף מתחיל האקשן. עוד שנייה, אנחנו עושים פה משהו שיחרט לדורות. אנחנו בונים פה רף שנצטרך לעמוד בו. זה שני תמדינה, מאוד לעולם, מאוד עקום. התחלנו את הבחור ימול הטוב. כן. אוקיי, אתם רואים, בינתיים מחלקים פה למוניות חולפות. וגם זורקים. לא, מה זה? מה קרה כזה? למה? לא, לא עשית, לא! טוב. ליאורה, את רוצה להגיד לנו משהו? כל אחד תורם לנו כדי שהשידור לא ימות בזמן שאנחנו מחכים לאוטובוס, לא? אוף דה רקורד. אוקיי, אני מוכן לצטט אותך שלא לציטוט אחרי זה. טוב, אנחנו מחכים פה. מה, אתם רומזים שאולי פתחנו שידור מוקדם מדי? אני חושב שלא ידענו שייקח כל כך הרבה זמן עד שהאוטובוס יגיע. אולי זה אומר משהו על תדירות התחבורה הציבורית, עוד נושא למחאה. חברים, בדרו אותנו אתם, אני לא יודע, בואו נהיה אינטראקטיביים, תגידו לנו אתם דברים מהבית ונגיב אליהם עד שיתחיל פה אקשן. אתם יודעים, רחוב אלנבי בלילה זה לא בדיוק. ליאת, רוצה להגיד בינתיים משהו על כוח לקהילה או משהו? לא. לא? רגע, בואו ננצל את הזמן, תראו, ליאת לובשת חולצה מיוחדת, תסתכלו רגע, הצעיף קצת מסתיר, אבל כתוב כאן, כוח לקהילה דרום תל אביב, זה פרויקט חדש מעניין, אולי דקה, נגיד עליו משהו? מסכימה להגיד עליו משהו? כן, טוב, כוח לקהילה זה התארגנות שנפלה מתוך סדרה של מפגשים של תושבים פליטים ותושבים דפוקים בנווה שאנן. כן, בערך בתקופה שבה הייתה התפרצות הגדולה של השנאה בשכונה, נכון? של ה... לא יודע מה שנאה, של המתח בין פליטים לבין תושבים ותיקים. כן, והיה שיחות ועלה המון פחד וחרדה משתי הצדדים, אז כתוכנית התערבות החליטו בקבוצה שנקים משמר קהילתי, שיהווה איזשהו סוג של מודל התנהלות אחרת של שכנות בין אנשים מתערבויות שונות. וגם בין הפונקציות שהוא ימלא זה ללוות אנשים מבוגרים בלילה שמתחילים ללכת, נשים בעיקר. וזהו, אנחנו התחלנו, ואנחנו ככה תוך כדי הליכה לומדים מה אנחנו עושים בעצם. וכל יום חמישי בין 8-11. מה, עולים לאוטובוס? טוב, נראה לי שאנחנו עולים לאוטובוס. 12 עוד משמרת. ואנחנו יוצאים ביחד, מדברים עם אנשים בשכונה. כן, זאת יוזמה מעניינת, אנחנו אולי נרחיב עליה עוד מעט, אחרי שנה ללא אוטובוס או בהמשך, אבל זה באמת אחלה יוזמה. אני יכול להגיד שהשתתפתי בסיור הראשון שלה, והיה שם מאוד מרגש, המפגש המיוחד הזה בין... אספר לכם על זה. טוב, אנחנו עולים לאוטובוס. ספיר, אני חושב על הנהג הזה שלא יודע מה הולך להתרגש עליו באוטובוס, נכון? כאילו, מבחינתו עולים כמה נוסעים תמימים ועוד מעט יתחילו שירה וריקודים, מה? הבטן שלו מהדהדת השחרפרים בבטן. הוא לא יודע. יש כמו יוני בלדור. רגע, יש פה... הוא לא יודע, הוא... טוב. תודה שאתם איתנו, למי שהצטרפו אלינו בדקות האחרונות, אנחנו משדרים אליכם מרחוב אלנבי בתל אביב, אנחנו עולים עכשיו על קו 204, אתם רואים? בערך 20 פעילים, זה יוצר איזה פקקון קטן בתחנה, ואנחנו עולים, והנהג לא יודע מה הולך להיות כאן עוד כמה דקות, נכון? הוא חושב שהוא מעלה 20 נוסעים תמימים. וואלה? יפה, סיגור בן דורי. טוב, את מטפלת בי גם בטוס טוב. תודה שככה עשיתי במינכן, סבא. אני גם
ישבתי במנחה. וואלה, אסור להגיד את זה עכשיו. סליחה, אחרי מה שעשו? נכון, נכון. ביום שנסעתי למחנה ריכוז אמרתי, אני לא משלם על הרכבת, אני... גם אבותיי נסעו חינם. טוב, די, אסור להגיד את זה בשידור. טוב. אנחנו עולים לאוטובוס רגע, עוד מעט יתחיל להיות פה מעניין, אני מבטיח. אולי. טוב, חברים, אתם מוזמנים להגיב אלינו אם משעמם לכם או אתם רוצים להגיד משהו? זה אמור להיות שידור מעניין ברגע שתתחיל אינטראקציה עם נוסעים. אני יכול להפעיל ואז נסיעה בשביל. טוב. לא, לא, הכל בסדר. היא משלמת עליי גם. לא, לא, חלו, חלו. טוב. אולי נכבה את הפלאש כי זה מפריע לנושאים. רגע, שנייה. זהו. עכשיו כש... בלי פלאש. רואים, התחילה פה... טוב, אנחנו על קו 204. אה, אתה מחלק לי? רגע, רגע, שלא יוריד אותנו, קודם כל שיתחיל לנסוע, לא? יתחיל לנסוע, טוב. אז הנה, אנחנו רגע מתחילים ש... אולי, רגע. שנייה. ליד? נראה לי שיש. טוב, אנחנו... אני חושב שהאוטובוס יש פה בערך מאגרי עבודה ועוד איזה ארבעה אנשים אולי... לא יודע, שהם לא אנחנו. עולים פה עוד אנשים. חכו, חכו, זה יהיה מעניין. מה? אה, אוקיי, זה אופטר הקורס, כן. כן. טוב, אנחנו... תודה, נשמה. תודה. טוב, אנחנו מתחילים בנסיעה נראה לי, נכון? שנייה. איזה טיעוד. אתה ממש ככה חיים יבין. שאני יודע, אנחנו, תשמע, אנחנו פתחנו שידור בערך 20 דקות לפני שקורה משהו, הצופים שלנו, אף פעם לא היו לי כל כך הרבה צופים, 24 צופים, ואין לנו מה לספר להם. אתה רוצה לדבר איתם על דיור ציבורי בינתיים או משהו? הנה, התחלנו לנסוע, התחלנו לנסוע. אנחנו עולים לנסיעה. די, שי לא רציני. לא, לא, אני רציני, אני רציני. שימו לב כמה אני רציני. עלינו לנסיעה, וזה נראה שהגיעו לפה אנשים רציניים. אנשים רציניים על מעט אנשים. ואנחנו נשב ונדבר איתם. וכל אחד חשוב, זה המוטו, לא? נכון, נכון. נכון, אם אנשים לא באים להפגנה, ההפגנה באה אליהם בעצם. אז בטון זה, נגיד שזה בערך כמו הנחיתה של סדאט. הנה, הנה, הנה. אוקיי, שימו לב. תשתדל לא לעוף, תחילה. ואתם רק תגידו לנו אם התמונה ברורה. טוב, מישהו רק מסכים לכתוב לנו בצ'אט שרואים אותנו טוב, לדעת ש... למרות שזה בנסיעה, ולמרות ש... רק לדעת שזה עובד טוב. אז מה, מה קורה? לאן הוא נוסע? אני לא יודע, אבל אני... אנחנו לא מדברים עם נוסעים? בוא נלך לקור צעיד, כי הוא יכול להיות קוצץ שם. טוב, חברים, בינתיים זה די צולע, אבל אל תגלו את זה לאף אחד. קלמרי צריך.
אני אגיד לכם, אולי לא עלינו לאוטובוס הנכון. אין כמעט אנשים, זאת אומרת שהם לא אנחנו באוטובוס, אז אין כל כך למי לפנות. וגם למעט שכן, אנחנו אולי קצת מרגישים לא נוח לפנות, לא יודע. יש פה... לא, הנה, יש פה משהו אחד שקורה. רגע, תראו, אתם רואים? הנה, תראו, יש פה... לא נתערב בשיחה, אבל אתם רואים, יש פה איזה... יש פה איזשהו ניסיון לדבר עם אנשים, ולא רק ניסיון, זה קורה. תראו, יש פה אנשים שאנחנו לא מכירים, והם מחזיקים גלויות שלנו, של המאבק. חברים יורדים, צביקה? מה? טוב, המסר הוא שיורדים כי האוטובוס כנראה הוא לא האוטובוס המושלם. טוב, חבר'ה יורדים. טוב, חברים, אני מבטיח לכם, זה ישתפר תוך כדי תנועה, מילה שלי. תוכיחו את הנאמנות שלכם, אתם יודעים, בכלל לא הכל הולך חלק. הנה, זה עובד יותר טוב מחוץ לאוטובוס, אתם רואים? זה מתעורר. למי שרוצה להצטרף אלינו עכשיו, אנחנו כרגע ביהודה הלוי פינת אלנבי. 20 ומשהו פעילים. וואו, ופעילות. כמעט התמוטטתי. כן, אני כמעט נפלתי על אופניים. רגע, בוא נראה מה קורה. רואים? יש פה מישהי שמחכה בתחנת האוטובוס והיא מקבלת... טוב, אנחנו ממשיכים. ליטל, יש פה צופה או צופה שכותבים לנו, יכול להיות מגניב לשעשע את הנוסעים במשחקים שמעבירים את המסר. אני לא בדיוק יודע, זהו, אנחנו רוצים לשאול כמו מה. זה נשמע מעניין, אבל כמו מה. אם תוכלו לכתוב לנו, מי שכתב את זה, זה יכול להיות נחמד. והנה אתם רואים, יש פה קצת אינטראקציות כאלה עם אנשים ש... אין לי בעיה לשלם יותר מס גם, אין לי בעיה. אני דרך אגב במעמד, אני בעשירון התשיעי, אני מורה או בצפה פרטי בעשירון התשיעי. אין לי בעיה לשלם יותר, אבל השאלה מה מקבלים בתחומה. מה שאנחנו מקבלים עכשיו, סלח לי, זה אף אחד לא יודע, זה. אז אנחנו צריכים לשנות את זה, זה אנחנו צריכים לשנות. אז בוא נראה את החלוקים. בסדר. בהצלחה לכם. אחלה. בוא נעריך אתכם, בוא נעריך. תודה, אחלה. מה, על מה, על מה המחלוקת? על מה אתם חלוקים? הוא תומך במדיניות הקיימת, הוא תומך בעד המשך הקיצוצים, המשך מדיניות התקציב הנוכחית. לגיטימי, לא כולם צריכים לתמוך בצדק חברתי, אבל יש הרבה אחרים שלא תומכים, לא חושבים כמוהו. אוקיי. זה העיקר. אוקיי. אנחנו נמשיך ונשכנע אנשים. כן, טוב, תודה. רגע, מנסים להמשיך לדבר איתו. פה סגולת לוואלה, זה לא הולך ליוטיוב, זה... כבר עכשיו באתר המחאה, ויש לנו דף שחברים בו שידור חי של דברים שאנחנו עושים. הכל בסדר. הולך להתחיל עכשיו משהו מגניב, בואו. כן? כן. טוב, הולך להתחיל משהו מגניב, בואו אמרו לנו, אנחנו ממשיכים. זה משנה תוך כדי תנועה. יאללה. אנחנו עוברים ליעדים נייחים, נייחים עודד? אוקיי. הולכים להיכנס ל... אמפם. כן. אוקיי, הפעולה הזאת משנה את פניה, חברים. אנחנו הולכים להיכנס עכשיו ל-AMPM, אמפם באלנבי, פינת יהודה הלוי, אם אתם רוצים להצטרף אלינו. מה, צביקה, ניסית לדבר על ליבו, אני מבין שהוא היה קצת קשה לפיצוח. כבר דיברו איתו לפניי, אז הוא דווקא גם סביבתי, אז הוא לא רצה יותר מפתק אחד. אוקיי, יעבירו מאחד לשני. הם יעבירו עכשיו מאחד לשני את הפתק, הפניתי אותו בכל מקרה, הוא אומר, אני לא מאמין. אמרתי לו, לא קשור לאמונה. פשוט תצריכו תקשורת, כמו מהאתרים הממוסדים, גם מ-J14, ולהיות בעניינים, מה שהתקשורת הממוסדת אינה מעבירה. וואלה. אז נקווה שעזרנו במשהו.
כן, טוב, אנחנו בכל אופן משנים עכשיו כיוון, אני לא יודע אם זה הכיוון של כלל ההפגנה או רק איזה התנחתה בתוך סניף של AMPM, אבל אנחנו זורמים מה שנקרא. הנה, אנחנו עכשיו ניכנס ל-AMPM ונראה מה יקרה שם. אני מניח ששם המסרים יהיו יותר צרכניים, אבל גם מסרי מחאה, מאבק. מי שקודם רוצה להסביר לנו איך לשעשע את הנושאים במשחקים שמעבירים את המסר, אתם מוזמנים לכתוב לנו למה התכוונתם, אנחנו נשמח להבין ואולי ליישם. וחברים, אם אתם בבית, בואו תצטרפו אלינו, נחמד פה. שולח. אני לא יודע, אני לא יודע, צריך לשאול את אוסו, היא הוציאה את זה. טוב, אנחנו נכנסים ל-AMPM, נצניע את המצלמה בכניסה ואחרי זה נמשיך. לא ידענו להיכנס. טוב. אנחנו בתוך המאבטח פה דאי. מרגיש חסר אונים, אבל הוא ביקש שלא ניכנס כולם ביחד, אבל... גם פה אין לנו המון מזל, אני לא יכול להגיד שזה סניף הומה. יש פה אולי שבעה קונים, אבל זה לא משנה, כי תראו, אנחנו משאירים פה... ראיתם פעם שלט מחאה על אפונה קפואה? תראו, יש פה שלט מחאה על אפונה קפואה. אתם רואים? מעולם לא היה שלט שמזמין ל-J14 או ל-UTI על אפונה קפואה. אבל, טוב. הנה, תראו. אני פה, אני פה. רגע. למדינה של טייקונים! למדינה של טייקונים! חברים, יש פה גם ליין חדש של ניירות טואלט, אם אל תקנו את זה. כי אנחנו לא ניתן להם לנגב בלי שהם קוראים בשירותים את האפלר שלנו. אוקיי, תודה. חברים, אני לא יודע, אני לא יודע, אולי זו הבחירה במוצא, שאולי... כל מקום שאנחנו מגיעים, אין הרבה אנשים, אבל ביצים אורגניות עם... איזה גדול, זה פשוט גדול, אתם קולטים את זה? אנשים, שימו לב בכל... זה נורא מצחיק עכשיו. רעיון למשחק כתוב כאן, ביקש קודם רעיון למשחק, על משקל ארץ עיר מתחילים א' סטופ, אומרים אות, ואנשים באוטובוס צריכים להגיד מילים שמתחילות באות שקשורה למחאה. כשנחזור לאוטובוס ננסה ליישם, אוקיי? וכתבו לכם כאן, איזה נוכחות יפה של פעילות הדיור הציבורי, ספיר לי, טל, שיר לי, אתם גדולות. מי כתב? לא יודע, כתוב יוסטרימר, לא כתוב לי. אני נגד לאכול ביצים, אבל לצורך העניין במלך אוכלים, כולם שלא יקנו את זה. שימו לב, זה גדול. יש פה אנשים מכאן מנסים. אנחנו עוסקים פה היום בהפללה עצמית בעצם. אני עשיתי שם כל הנאות העולה שם. לא, אבל כאן הרעיון היפה זה שזה פנימי. שומר קצת נלחץ. טוב, אנחנו ממשיכים. כן, זה לא רק נלחץ. הנה, מחביאים את זה פה בין יוגורטים, בין... תראו, תראו, תראו איך הסופר הזה נראה כשאנחנו יוצאים החוצה. אגב, המחיר המסומן על המוצרים אינו כולל עדיין את שיעור עליית המע"מ, זאת אומרת, האחוז של הקומבינה. תראו, תראו, זה ממש נמצא כאן בכל מקום. בכל מקום. תוריד את המסכה, תוריד, בסדר, בסדר, תוריד את המסכה, תוריד, אנחנו יוצאים, יוצא, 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 קצת הלחצנו את העובדים, זה לא הייתה הכוונה? אני עצמי משתמש בשביל זה, יצאנו, יצאנו. סליחה, בבקשה, בחוץ, בחוץ. יצאנו, טוב. אני מודה ואומר שהכוונה בוודאי לא הייתה להלחיץ כאן את העובדים. אתם יודעים, העובדים הם עובדים, הם אחים שלנו. טוב. מה? איך אתם מסכמים? קצת הלחצנו את העובדים, אבל... היי, שלום יעל. מה העניינים? מה, זה מקרה כאן?
אה, זה כבר אחרי אלבי? נכון, התוכנית המקורית הייתה לעשות את זה באוטובוס וליצור אינטראקציה עם הנוסעים, לדעתי אנחנו גם נחזור לתוכנית המקורית, רק שכרגע עברנו ליד מקום עם קונים ואמרנו בוא ניכנס, רק שכמו שאין נוסעים היום, אין גם קונים היום, אני לא יודע, כולם נראה לי בבית, לקראת מחר. כדאי להיכנס ביחד, לעשות סיבוב ולצאת, לא קרה. ספיר פה, ספיר פה. טוב, הפעולה שינתה פניה, אנחנו לומדים תוך כדי, משתכללים תוך כדי תנועה, ראינו להכניס את המסרים החתרניים שלנו לתוך אריזות שהקונה בבית יפגוש אותם, אבל עשינו קצת רעש בחוץ ונראה לי שכבר נכנסו פה ללחץ בסופר פארם ואנחנו נראה לי שתכף מגרשים אותנו החוצה, כל יועצות הבוסם פה בלחץ. אנחנו ניכנס בלי שנבליט את המצלמה ואז... רגע. אוקיי, אנחנו בסופר פארם, עברנו את משוכת הכניסה, ואתם רואים, יש פה... שומר, מן הסתם שאני בעד, זה לא נצלם... בסדר, סליחה. שמענו שומר, שאומר כאן, עם משכורת כמו של שומר, מן הסתם אני בעד. נראה מרגשת כשחושבים עליה. אתם רואים, יש פה שיטות... זה יותר אפקטיבי כשמכניסים לתוך האריזות, אבל אוקיי, איך ש... רגע, אנחנו... זה... מה, אייל, מה אנחנו עושים? מחליפים את זה בין... נכון, זהו, השמועה היא שבתוך האריזות, כשהבן אדם פותח את זה בבית, זה מגניב לגמרי, כאילו קצת... ככה. כן, כאלה, לא יודע אם זה... זהו, יש מוצרים שכן. לא, יש מוצרים שכן ש... אוקיי. חברים, אתם עדיין מוזמנים להצטרף אלינו, נורא כיף פה, נכון? תראו, כולם מחייכים ומבסוטים. מזגן גם. אני מבין את הקפיטליזם באוויר. אבל אנחנו חתרנים בלב הקפיטליזם, לא? כן, כן, זה החלק הטוב. שבן אדם יקנה קומקום, מכשיר עדים קרים, ואז הוא יגלה בפנים שיש לו... אוקיי, טוב. תראו, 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 זה די משעשע, לא? אוקיי, טוב. איך משיגים פליירים להפצה? יש כמה דרכים, אחת מהם, יש ארגז ענק של פליירים כאלה בכניסה לבית העם שמחכה שיקחו אותו ויפיצו, אז אתם יכולים... בין המוצרים זה יפה, האמת שבתוך המוצרים זה עוד יותר מגניב. נכון, מטרנה זה קצת בעיה, אני מגור. נכון. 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 כן, טוב. פה מקבלים אותנו יותר יפה, נכון? פחות בלחץ מ... כי אין פה אנשים. נכון. טוב. זה נורא חתרני, אל תקנו את זה, אתם רואים, זה לא כאן אנרג'י, אל תקנו את זה, זה יקר. על הדבש של ראש השנה, על הרטבים. שכולנו נקנה בסניף הזה כדי לראות... עבר בשלום. טוב. אל תקני את זה. אל תקני את זה. אל תמכרי את זה. אוקיי. טוב. אנחנו... אנחנו בהתקפלות. האמת שקיבלו אותנו כאן די ככה בסדר, אני חושב. נכון, הם היו לא נחמדים. לא הבינו מאיפה באנו, אבל בסך הכל היה בסדר, בלי פאניקה. זה כמו להוסיף שכרטיסי דעה של ווילי וונקה. מה? אנחנו מוסיפים קצת... איך מוסף, שיהיה לנו שני המוצרים בבית. נכון, נכון, נכון. אחלה נרטיב. טוב. זול גם טיקט. מקסים. טוב. לא מפתירים לך. מה? מה יש לנו? נכון, נכון, נכון. אתם רואים? סטיקר על הסופר פארם שמצאנו פה, זה לא, אנחנו שמנו, כתוב כאן. תנו רק מה שאתם צריכים, זה גם אחד המסרים שלנו. זהו, מה אני אגיד לכם? אנחנו... מה התוכניות? אני חושב שאנחנו מנסים למשוך ללכת לרוטשילד.
אנשים בפאבים, קומות גילוי, אולי משם לים. מה, ירדנו מאוטובוסים? כאילו, זה לא עובד, הקונספט? אולי נעלה על אוטובוס אחד כזה. לא, אולי נעלה על אוטובוס כאילו רק כדי להגיע לאנשהו, אבל נראה לי שאנחנו... שילמנו 6.60. זהו, שילמנו 6.60, יש לנו 90 דקות, וניצלנו את זה בדיוק לשלוש דקות, אני חושב שזה לא תקין, חבר'ה, זה לא... היה מחאה, כרגיל, לא מאורגנת, מפוזרת. אבל מקסימה וזורמת. אין לנו מנהיגים. אחד אומר משהו אחד, שאני אומר משהו אחר, עושים מעגל לדיון, לא עושים... עכשיו אוספה. ליאורה, בתור אקס אספה ארצית, את רוצה ל... לא. שוב. טוב חברים, מה אתם לא מצטרפים אלינו? יש לנו צופה או צופה שאמרו לנו תעלו על קו 5 או קו 4 ששם כנראה אמורים להיות יותר נוסעים, אני לא יודע אם זה הצעה טובה, מה אתם אומרים ש... זה מידע מאומת? זה מידע מאומת שבשעות האלה במוצאי שבת? אולי זה שיקולים של המשטרה, אז אני לא... כן, זה היה נורא מצחיק שחיכו לנו איזה 15 שוטרים בנקודת המפגש, אבל הם התעדו כשהתחלנו. מה ליאת, מה את עושה? סיגריה. טוב, זה לא... טוב, נו. אני יודע, אני יודע, אסור. טוב. אל תקנה את זה, מה, ליטה לך, אה? תקשיבו, אל תשימו את זה סתם בין המוצרים, הם עוברים אחרינו, לוקחים וזורקים, תכניסו פנימה, רק מה שאפשר. טוב, יש פה פרקטיקות שמשתכללות תוך כדי. יאללה, אבל... תגידי את זה למצלמה. שמענו. ליטל, המליצו לנו קודם, מישהו מהנוסעים כתב שנעלה על קו 4 או 5. ואז שם יש מלא סיילים. למה 4 או 5? כי כנראה שהם טוענים שזה יותר הומה, 4 ו-5, שיש יותר אנשים. לא, לא היה, 4 היה רק לגמרי. אוקיי. תלוי, אולי בכיוון הזה. יאללה. מה אני אגיד לכם חברים, 31 צופים והרבה אקשן, בסדר. אתה אומר, צופים מבסוטים, אני לא... סליחה, סליחה, לא, לא, לא התכוונתי. האמת שזה היה נחמד, אני לא יודע איך זה נראה בבית, הם יכולים לכתוב לנו. טוב, אנחנו פה על רחוב אלנבי בתל אביב, אתם עדיין מוזמנים להצטרף אלינו. הפעולה מגדירה את עצמה תוך כדי תנועה. התחלנו באוטובוסים, התכנסנו אחרי זה ל-AMPM ולסופר פארם, ואנחנו בדרך, ככה נחליט מה הלאה. צריך לעשות פליירים של מבצע חדש באליט עם האתר אינטרנט שלנו. אנחנו, חבר'ה, כל קהל הוא קהל שלנו, גם החבר'ה פה, אפשר לדבר איתם. רגע. מישהו שואל אותנו, מחזירים בתשובה את מי? זה תחנת אוטו. מה זה? הצדק חברתי. זה אתרים? רגע, רגע, שנייה. אני הפגנתי באוגוסט שנה שעברה ברוטשילד. מה קרה עד היום? כלום. הכל עלה ב-20-30 אחוז. מה עשיתם? מה עשיתם, ריבונו של עולם? מה עשיתם? אתם צריכים להגיד, יעלו עוד אחרים. לא, הכל יעלה פי שתיים, שעלה, תגיד להם, מאוגוסט שנה שעברה עד היום, העבודה שלי ירדה ככה, למה? בגלל ההפגנות, הכל עלה, תבדוק, הכל עלה. ומה אתה עובד? ומה אתה עובד? הכל עלה פי שתיים. ומה אתה עובד? מה זה העבודה שלך? מה? אמרת העבודה שלי ירדה, מה? של הקלטות, של אוכל, של מתנות, מה זה משנה למה? הכל עלה פי שתיים. איפה ההפגנה? איפה ההפגנה? איפה ההפגנה? בוא הנה, זה ההפגנה. אתה לא בא, אתה רואה, אנשים לא באים. תדחפו אותה בתחת, תצלם את זה. הכל הפשטה בגללכם. לא, אבל מה המסקנה? רגע, אבל מה המסקנה? אתה חושב שזה בגלל המחאה החברתית? כן. למה? אתם לא עושים שום דבר. איזה מחאה? שום דבר לא קרה. מה אתה עושה? מגיל 3 הוא רואה לי לחם היום, מה?
אין לי על אביא אוכל הביתה. בגלל ההפגנות הפגנתי. זה לא בגלל ההפגנות. הדלק עלה. הדלק עלה. אבל מי אליי? הוא חבר שלך. זה חבר שלך. ביבי הוא חבר שלי. כן, חבר שלך ביבי. צריך בפעם הבאה. הכל עלה פי שתיים, תבדוק את זה מהאוכל. אתה צודק. להצביע נכון. אתה צודק, מה לעשות? שקט. תבדוק באוגוסט, שאני גם הפגנתי. עד עכשיו, מה קרה? תצדיק אותי. מה אני אעשה? מה הייתי לעשות עכשיו? תשמע, אתה הפגנת? איך אני אשלם את המשכנתה? איך אני אשלם את המשכנתה? צריך לשלם. איך אני אביא אוכל הביתה? אני שואל אותך. רגע, איך אני אביא אוכל הביתה? למה אנחנו פה? תהיינו לכולם את כל המחירים. אז מה עושים? אפשר לחפש בזבל. יש עכשיו שיטה חדשה. מחפשים בזבל. זה השיטה החדשה. שמה אני הפגנתי? מה עשי? מה קרה? לחפש בזבל. זה בדיוק לאן. אבל אני בזבל היום. מצוין. היום אני בזבל. לא. מה הסיפור? אני בזבל היום, חמודה. אני היום בזבל. אתה צודק. אין לי נשאר עם שום דבר היום. לא חשמל, לא... לא, אבל אתה אמרת יפה. אבל לא. עשית בהפגנה. רגע. אני גם הפגנה, מה יצא בהפגנה? למי צריך לעשות את זה? ביבי עשה בשבילכם כאלה קטנים, למה אתה נס? אז הגיע הזמן לעשות את זה, לשלט את הבתים. וגם איתך הוא עשה כזה קטן, עם השעון שלך. כי הלכתי איתך. איתי? כן, אבל תפקיד. אתה רוצה ללכת עם ביבי? הלכתי עם ביבי. אז מה אתה רוצה להתייאש? מה אתה מציב? ביבי הלכתי. לא, אבל מה אתה רוצה להתייאש? להתאבד, זהו מה שנשאר. יאללה. כן, מה? לפני זה אתה יכול לחפש את חוקי הזבל. אין, מחפשים לפניי, 100 איש. מחפשים לפניך? כן. מה לעשות, יש תחרות? יש תחרות בפחי הזבל, זהו, נגמר הסיפור. כל הכבוד. מה? כדור בראש, נגמר. זהו, אין לעבוד את זה. אסור להתייאש. לא, אני מתייאש. אתה יודע למה המחירים עלו? כי אנשים התייאשו. התייאשתי. תפסיקו את זה. התייאשתי. הלכו לכם חזרה הביתה ואכלו את הכסף שלך. ואתה יודע לנו מה שהם רוצים. לא איתו, לא איתו. אני התייאש. אני התייאשתי בהפגנות של אז. הייתי איתכם, מה יצא? אפילו עלה פי שתיים, פי שלוש, פי ארבע. אבל בגלל זה לא נמצאים את השתייה. מה לעשות? כי אנשים לא נותנים את הפה. כי אנחנו פריירים. אז לא עושים כלום. מי שנה שעברה, שנה עברה, מאוגוסט, מי זה אתם? שנה וחודש, מאוגוסט עד ספטמבר, שנה וחודש, לא קרה שום דבר, מה קרה? עושים הפגנות. איזה גדול קיבלנו. אז מה אתה מציע? מה אני מציע? לסתום את הפה, כדור בראש, זהו, תאבד. נחכה? תאבד. נחכה לפחות, נפיל אותה. איפה הפחנף שלי? חס ושלום, חס ושלום. מה לא? פחנף! פחנף, סלמאס. תהיה נכה 100%, תפלו לך כל החיים, זהו. גם זה לא. גם זה לא עושה, הנה, אורנה, היה נכה 100%, שרפת עצמו. מה, נאחל לך שנה טובה? שנה טובה, ואני מבסוט, ואני חי, איציק. איציק. אני חי. אתה מלא כסף, איציק, רואים עליך, אתה מלא כסף. מזונו. זה שלו. הוא מחזיק אותי, זה. יש לו מרצידס, בנק הפועלים. זה בנק הפועלים, תשלם אותו. תצביע, נכון, הפעם הבאה. באתי ציפי לבני. ציפי לבני, אני לא יודע. אתה לא יודע? תצביע פוטין. חברים, שנה טובה שתהיה לנו. שנה טובה. שנה טובה, הלוואי שיהיה לנו טוב. הכל עם חיוך. הכל עם חיוך. כל מה שאמרתי, להתאבד, זה בחיוך. זה, אנחנו רואים. להתאבד עם חיוך. לא, לא למות. לא, לא, רואים שאתה אוהב את החיים. אלוהים, רואים שאתה מחר לא ישמור, יהיה בסדר. אתה אומר, הוצאת קצת קיטור. תמיד יהיה בסדר. וואלה. הוצאת קיטור, לא? לא הרבה, אבל עדיין, יש עוד. אוהב אותך. להתראות, איציק, טוב, ביי, חברים. כל הרעיון בסופו של דבר זה להפוך... אויבים, הוא לא אויב, כן, אבל אויבים לחברים. לא, הוא איתנו. לא, לא, כן, ברור. מה, היה מייאש קצת לדבר איתו? לא, היה מצוין. כאילו, אנחנו... היה אמיתי. הוא אמר את זה קצת בצורה קיצונית, אבל יש רמת אנשים שבאים ואומרים לנו שהמחאה הקצינה, החמירה את המצב בטווח הבינוני. וצריך אותם לכוון לכתובת האמיתית של הממשלה. זה התפקיד שלה. בגלל זה זה חשוב. אבל כן, המפגשים האלה הם חשובים, המפגשים האלה, היומיומיים. אוקיי, אני ננצל את ההזדמנות רגע, זה בסדר שתגיד משהו גם על עצמך? שמעתי קודם שכשניסית לשכנע את אחד האנשים באחד הקיוסקים, סיפרת לו שאתה מורה וקצת ניסית להגיד משהו על עצמך ועל המצב, אתה יכול? תראה, מה שאני אומר... רגע, נציג את עצמך, לא כולם מכירים. אני קודם כל אשר, אני מורה בבית ספר תיכון, בבית ספר פרטי. אוקיי. מה שלי חשוב זה שבאמת לצמצם פה את הפערים החברתיים. אני אישית מסתכל טוב
אני גיליתי אפילו שאני בעשירון התשיעי מבחינת המשכורות והכל. אני, באמת, אני, יש לי את הדירה שלי ואני מסתכל היטב. אני, אכפת לי ממה שקורה עכשיו. גם אם אני הולך עם השיטה של אותו בן אדם שאמר שהוא תומך בביבי, שאני אומר שצריך לקחת, השאלה זה ממי לקחת. אין בעיה, ממני? אין בעיה, תיקח, תיקח אפילו יותר. אבל למה להעלות את המע"מ? למה לקחת מאנשים שאין להם? במע"מ אין הבחנה בין מי שיש לו למי שאין לו. בדיוק, אתה לוקח מהעניים שהמדינה אומרת שאסור לקחת מהם, ואתה לוקח מהם עוד. ובגלל זה הם שורפים את עצמם, כמו מה שהוא אמר עכשיו. זה היה חצי בצחוק, חצי אמת. כן, טוב, שווה להקשיב לזה, למרות שהוא ככה הטיח את זה, אני חושב שהיה שם משהו שבהחלט ראוי להקשבה. טוב, תודה אשר, תודה. אנחנו מתקדמים. בואו, אנחנו פה במאיה, מסתערים על אייסברג, רגע, תכף נראה, חבר'ה קצת... עכשיו מישהו הגיב לנו כאן שעשירון תשיעי זה 2,500 שקל בחודש, סחטן. ושלצערו זה נחשב מעמד ביניים, במקום שזה יחשב מעמד גבוה. טוב, לא חשוב. זה נכון, זה לא כזה, כאילו, עשירון תשיעי, זה לא כן, עשירון תשיעי זה נשמע מעולה, אבל... זה נשמע ממש כאילו פתיחה. זה רק כי המצב קשה. אבל כן. טוב, אנחנו... זה בסדר, אני מסתדר. כן, אנחנו עוברים, חוצים כאן. אנחנו באלן בפינת רוטשילד, המחאה התפצלה, ככה אומרים לי. מה זה התפצלה? איבדנו אותם. איבדנו חלק מהאנשים. איבדנו חלק מתומכינו, אבל אנחנו עושים גם נפשות אחרות. והנה, אתם רואים, יש כאן נהגים באוטו שקיבלו גלויות ו... מה אתם אומרים על הדלק שהעלו וכל הגזרות? אם אנחנו כבר בדיבור... אתם תומכים בצדק החברתי? תומכים במאבק? כן? תומכים? יופי, מעולה. אסור לתת להם להעביר את התקציב, הם מכננים לנו עוד מלא גזרות. אסור, לא צריך שיהיו בחירות, צריך להפיל אותם. טוב, שתהיה שנה טובה. ביי ביי. טוב, חברים. עודד, זה אפקטיבי בעיניך כשככה מוסרים את זה בלי נגיד להגיד אולי, להסביר להם? כן, אתה צודק, אין ספק, מצד שני. לא, סתם, אני מנסה לחשוב. לא, לא הרצאה, אבל אני טועה אם כאילו אם יש להם כלים להבין את ה... מי שצופה בערוץ 2 וצורך את התקשורת, הוא לא בטוח שהוא מבין בכלל מה אנחנו רוצים ממנו. זה כתבה שמה בזה שכל המחירים. ודאי. זה שאמרו בערוץ 2, נכון? נחמה סטרסלר, ואז הוא סיים ב... שלא יעשה. כן, טוב, נחמה סטרסלר הוא... אבל הוא סיכם עבור חשב אותו. יצור, אם מותר לי להגיד. אבל הוא סיכם את השנה עבור ערוץ 2. כן, כן. כדי להסביר את כל המסר הזה, צריך לצורך את זה שלושת רבעי שעה. לא, לא יודעים את כל המסר, אבל להגיד להם, תשמעו, מה שהתקשורת הרגילה מראה לכם, זה לא תמיד את כל התמונה. כנסו לדברים האלה, תגלו, ייפתחו לכם העיניים, משהו כזה. אני עושה את זה הרבה, אבל אני גם חושב שפשוט סתם לתת את זה, זה סוג של שלח לחמך כזה. ולסמוך על האדם ש... לסמוך על הבן אדם, אנחנו חייבים לסמוך על האנשים שמדברים איתם ושנמצאים סביבנו. זה אותם אנשים שיצאו לרחובות, זה אותם אנשים שהבינו את המסרים היחסית מורכבים שנה שעברה, והם עדיין מבינים אותם. אי אפשר להתייחס לכולם בתור, אני צריך להסביר לך, כאילו אני צודק ואתה עוד לא יודע, ואני יודע משהו שאתה לא. לפעמים סתם חיוך ומילה יכולים להעביר את המסר יותר טוב ממה שאנחנו חושבים. אבל נכון, אין ספק שלפחות כמה משפטים מינימליים כן צריך. אוקיי. זה סיפור. אוקיי, תודה. סיפור, זה לא רק איזה סיפור. כן, זה לא פשוט, זה לא פשוט. השיטה... אם לא יהיה משהו חדש... טוב. גם מסקרנת אותי. אנחנו... חברים, אתם מגיבים אלינו. שלום לצופינו, מי שהצטרפו אלינו ולא יודעים איפה אנחנו, לאיזה ציור הצטרפתם, אנחנו בפעולה שהתחילה כפעולת אוטובוסים, אבל די מהר ירדה לרחוב, היינו בכמה סופרים, אנחנו עכשיו עם אנשים ברחוב, נותנים לאנשים גלויות, למי שמסכים לקחת, פונים גם לנהגים בכביש, וככה מי שפותח את החלון מקבל גלויה, לפעמים עם הסבר, לפעמים בלי הסבר, היו כל מיני אינטראקציות חביבות, כמו האם איציק שם שצעק עלינו שהמחאה... גרמה להרעת המצב, אבל בסוף החל לנו שנה טובה ורמז שהוא תומך.
ויש דברים קטנים כאלה, שאם אתה מקשיב טוב אתה יכול לשמוע. כשנכנסנו לסניף הסופר פארם, השומר שם אמר לאחד האנשים שנתנו לו פלייר, ברור שאני תומך בכם, עם מסכורת כמו שלי אני יכול שלא לתמוך בכם, אבל הוא כמובן נפעל כשהמצלמה עברה לידו ומיד הסטנו אותה, אבל מודים, אנשים פשוטים, מדוכאים, שעסוקים בהישרדות שלהם, שפוחדים להקים או להרים ראש, פוחדים להינזק אם הם יביעו תמיכה פומבית, לא לכולם יש את הפריבילגיה לעשות את זה. אבל אני זוכר שהיה לנו איזה... זה הכל שאלה של מילונים. נכון? ששם הייתה לנו הסכמה, מילונים. אז אני אגיד לך מה. אני חושב שהממשלה הזאת היא במינונים הנכונים. נגיד צריך עכשיו למלא את התקציב, יש בור בתקציב, צריך למלא אותו. שאלה מי למלא אותו? תיקח ממני, אני מסכים שתקציב. אבל למה לקחת למישהו שאין לו כסף, מישהו שהוא מתחת לשכר מינימום, למה להשיג לו מע"מ, למה שהוא ישרוף את עצמו ברחוב? אני עכשיו מנהל מאבק להפריט את המס על הבורסה. להפחית את המס על הבורסה. להפחית את המס. את המס על הבורסה. אתה עם הטייקונים. לא, אני אגיד לכם למה. ברגע שהעלו את המס, ההכנסות של המדינה דווקא ירדו. בסדר. ההכנסות של המדינה ירדו בגלל שהורידו את המס של החברות. הורידו את המס של החברות. וביבי לא יצטרך לגייס כאן את כמות המס שהוא חשב שהוא יגייס. אז מה הוא עושה? הוא הולך למה שקל. מע"מ, בוא ניקח לחלשים. מס חברות. שנייה, בואו נתחיל ממס חברות. מס חברות עלה מ-24 ל-25. באמת? זה נמוך, הוא לא יצטרך. זה משנה למה אנשים משלמים על המס הכנסה. לא, יש מס חברות רגיל. בואו נדבר על החברות. לגבי חברת צ'ק פוינט שצריכה לעלות את המס, אני מסכים. אבל אם תלו עוד מעט מדי מס, חברת צ'ק פוינט. 50 החברות הגדולות במשק משלמים 2% מס. טבע, משלמים 2% מס. מסכים להעלות את המס. או, הנה, אמרת הרבה עכשיו. אבל זה עובר עכשיו. למה? חברת אינטרנט, דוגמא. היו מוכנים לתת עכשיו הטבות מאוד גדולות שפתח מפעל בארץ. סבבה, זה בעד. לא הסכימה, לא פתחה מפעל בארץ, כי חברה, הנה, הציעו לה הטבות יותר גדולות. בסדר, אבל הבעיה זה מה שקורה, שמציעים להם את ההטבות, הם פותחים פה את החברה, אבל הם לא עובדים במה שהם צריכים לשלם, הרווחים הכלואים שוויתרו להם על זה. לא, הם קיבלו את ההטבות. 30 מיליארד, נכון. יש פה עוד אינטראקציה לידינו. 30 מיליארד. מי אחראי על הדיור הציבורי? ליטל ו... הנה, ליטל בדיוק מגיעה. איפה השאלה? זה בסדר שאנחנו מצלמים את עצמנו קצת? אוקיי, סליחה. מי יש על הדיור הציבורי? מרחוק. יש פה... קבוצה שמתעניינת. קיבלנו פה מסר מצופה שאומר, אני אומרת שתתפרסו על רוטשילד ותזכירו לכל יושבי הרגל על רגל בשדרה שעדיין יש מחאה עם או בלי אוהלים. ואתה חושב שזה ממשלה? למה? לא יודע. הוא היה ברוטשילד. אני בעד. סבתא שלי זו דוגמה, שכשאתה מבוגרת לא הייתה תקיפת תקנה, וזה היא חיה. כן, לא הייתה תקנה, אבל אני חושב שתדעו, המוסד לביטוח לאומי, שבו את, אני ו... ניתן מנהלת אינטראקציה עם מישהו על דיור ציבורי. המוסד לביטוח לאומי. אחרי זה נשאל אותה מה היה, כי קצת... טוב, אנחנו בפרשת דרכים, החליטים מה יהיה הצעד הבא. אם אתם באזור, אנחנו ממש סמוך לגלידת אייסברג ברוטשילד פינת אלנבי. לא, רק אני אגיד לך שכתוב לנו ליטל, תזמיני אותו לבית הדין העממי. אוקיי, מעולה. מדברים איתו על דיור ציבורי, אחרי זה אנחנו נספר לכם מה היה, אנחנו מאפשרים להם שיחה אינטימית. טוב, אני לא יודע, אני קצת... דבר. יש פה איזה בחור שהיה מעורב שנה שעברה בעסק, תפיסה ליברלית יחסית, מדבר איתנו על הדברים, דברים מאוד טקטיים, איזה ניסים להוריד, איזה מס להעלות, היה צריך נכון להעלות את זה, לא נכון להעלות את זה, כל מיני דברים, כאילו, על קוצו של יוד, כאילו זה מה שיפתור את הבעיה. זה לא מה שיפתור את הבעיה. הדיבורים הטקטיים מדי האלה, של אוקיי, אז נשנה שביב קטן במדיניות. כן, זה רפורמה, זה לא מהפכה, אתה אומר. בדיוק.
עכשיו, אוקיי, יש גם מקום לרפורמות לפני שלא יודע מה, כל המהפכה מגיעה והכל, אבל לשבת ולהתווכח אם אני רוצה את החברה הזאת להוריד לה את המס, או דווקא לחברה הזאת להוריד את המס, או כל מיני כאלה פה, שם, יש אנשים בלי בית ברחוב. שם זה צריך להתחיל עד שאין לאף אחד, כאילו עד שאין אנשים שישנים ברחוב. כן, עודד, תגיד לו את זה. צריך גג לאנשים שישנים ברחוב. אחר כך, תדבר איתי על איזה חברה כן צריך ואיזה חברה לא צריך. עד אז כל השכבות העליונות. אתה אומר שזה דיבור מרוכז מדי בעצמו, בחוויות שלו, ב... כאילו, התפיסה היא אותה תפיסה. אז כאילו, זה מה שנורא אוהבים שנעשה, שניתן את האלטרנטיבה, שניתן את האופציה הקטנה הזאת. אגב, זה מעניין, כי יש פה מישהו התקשורת הישנה, שיגאל רפיד, שעכשיו מדברו איתו על התקשורת החדשה. עבר כאן יגאל רביד מערוץ אחד, ונתנו לו כאן גלויה של... כן, אבל הוא לקח את זה, אז אולי הוא בזמנו הפנוי. טוב, אנחנו... יש פה דברים קטנים שאולי המצלמה לא תופסת אותם באותו רגע כי אנחנו לא רוצים להפריע, אבל תראו, יש כאן למשל שולחן עם כמה חבר'ה שיושבים ומדברים איתם שלושה פעילים של הדיור הציבורי. מה מאחוריי? כן, נכון. אתה יודע מי זה? זה לא אספה, אנחנו בפעולת רחוב שמזכירה לאנשים שהמחאה עוד קיימת וקצת... מה חברים? פגשתם בעצם מישהו מהתקשורת ה... כן, הוא מהתחום המדורי יותר. לא מדויק, הוא מגיש מהדורות חדשות בערוץ אחד. יגאל רביד קוראים לו. הוא מגיש מהדורות חדשות בחלק מהימים בשבוע. נכון, וגם אירוויזיון, אבל לא רק. הוא לא הכיר את זה 14. אוקיי, איך הוא הגיב אבל? הוא היה סבלני? בואו נמשיך. כן, נראה חיובי. אוקיי. אמר שהוא פתוח. אוקיי. אוקיי. טוב, חבר'ה. אנחנו ממשיכים. טוב, רגע. טוב, אנחנו אחרי זה נשאל את ליטל מה היה בפגישה שם, בשיחה שם שעוד נמשכת. רואים, זה מעורר איזשהו עניין, הם עומדים ברמזור עכשיו ומסתכלים על הגלויה שהם קיבלו לפני כמה דקות. כן, אנחנו מתכוונים לעלות מחדש על האוטובוס. חברים, יש לכם הערות, רעיונות, הצעות, תגובות, דברו איתנו. מה התוכניות? אנחנו ממשיכים? אוקיי. הופה, מישהו השאיר לפה ליד הכספומט זה. אל תקנו את זה. לא יודע מי זה, אבל אוקיי. אנרכיסטים. חברים, אנחנו צועדים לנו על רחוב אלנבי, בואכה בית הכנסת הגדול. ובואנו לתחנה שבתקווה יהיה בה אוטובוס שיהיו בו... רגע, יש שם הודעה ללקוחות, ונראה לי שעוד רגע תהיה פה עוד הודעה ללקוחות. מעולה, ראיתם? איך ההודעה שינתה פניה? ההודעה המקורית הייתה זו. לא משנה. יאללה, ממשיכים. אגב, אני רוצה להפנות את תשומת ליבנו למשהו מגעיל ומגדרי וגם מתונף, ובשני מובנים מתונף. תסתכלו איך זה נראה, אתם רואים את הרצפה? הרצפה מרוצפת, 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 במה שפעם עוד היה באיזשהו סוג של נימוס, לא יודע אם המילה נימוס היא מתאימה, כרטיסי ביקור לשירותי זנות, כמו זה שאני עוד רגע ירים, אתם רואים? שהיו פעם מחולקים רק לבעלי מכוניות, ככה על המכונית, רואים? ועכשיו הם פשוט שופכים אותם ברחובות בתקווה שמישהו ירים, והם מרימים, מרימים, מה אתם חושבים שלא מרימים? תראו, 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 בלי בושה, בלי בושה.
ואני רוצה להגיד על זה שאתם יודעים, אתם כולנו זוכרים איך הזדעזענו לפני שבועיים, אם אני זוכר, מהסיפור של שירז, הסיפור המחריד של שירז, שהגיעה לפקחית הביתה והחשידה אותה בזה שהכלב או הכלבה שלה עשו את צרכיהם ברחוב והיא לא אספה אחריהם, והתחיל שם מסע מטורף של לרשום לה כנס, לעצור אותה, להשפיל אותה, ועוד שאנחנו יודעים שאף אחד בעירייה לא מתעסק בכלל, שום פקח לא מתעסק בכלל בכל התופעה המזהמת הזאת, והיא מזהמת לא רק מבחינת לכלוך ברחוב אלא גם מבחינת לכלוך מוסרי, במובן של ניצול של... בקיצור, כמו שאתם רואים, בזה אף אחד לא מתעסק, אף אחד לא מתעסק, ואין בעיה, אתם רואים, פשוט צריך להרים טלפון ואין בעיה להתחקות אחרי המספר שמופיע כאן ומשם להמשיך הלאה. זה לא הנושא שבגללו אנחנו כאן היום, אבל מה זה משנה, זה תמיד הנושא וצריך לומר שזה דבר מחריד. טוב, מה קורה? יש פה איזושהי התלבטות אם עולים לאוטובוס או לא עולים לאוטובוס? טוב. 125. נכון, אנחנו גם נזכיר כאן, תודה לצפה או לצפה שמזכירים לנו, שבעצם בחנות סחר הוגן בשלמה המלך אוספים את הכרטיסים האלה, וגם בסניף של אחותי במטלון 70 בנווה שאנן, אלה שני מקומות שבהם אם אתם עוברים כמונו עכשיו ברחוב ורואים כרטיסים כאלה, תאספו אותם, אבל כשאתם אוספים אותם, תשתדלו לא לזרוק אותם למיכל המחזור, עדיף למיכל המחזור מפח רגיל, אבל עדיף לא למיכל המחזור, אלא להביא אותם או לסניף אחותי בשלמה המלך מול הקוסם. לא זוכר את המספר, אבל זה משהו ככה ממש בתחילת שלמה המלך, או להביא אותם לסניף אחותי במטלון 70, ישמחו לקבל אותם מכם שם, ומה שעושים איתם שם אחרי זה, זה פשוט אורזים אותם וממענים אותם לחברי כנסת ולחברי מועצת העיר, לחולדאי, בניסיון המחאתי לעצור את התופעה המכוערת הזאת בכל קנה מידה. גם לה אנחנו תמיד שמחים, לא יודע, להעיר עליה בפנס קצת ולהזכיר שהיא קיימת והיא דוחה והיא באמת לא לעניין בכלל. אגב, חולדאי לא מזמן רואיין, שלמה המלך 4, אז תודה למי שמעדכן אותנו, שלמה המלך 4 זה הסניף של אחותי. סליחה, אחותי סחר הוגן, החנות. שאגב, אני גם אגיד, וזה לא פרסומת, אם עוד לא קניתם מתנות לחג, ויש לכם אחר זמן, ואתם מחפשים לקנות מתנה חברתית, כנסו לחנות של אחותי סחר הוגן, חנות בשלמה המלך 4 בתל אביב, חנות מקסימה, שכל כולה, כשמה כן היא, עוסקת בסחר הוגן. יש שם יצירות אומנות ועוד כל מיני מוצרים שיצרו אותם נשים, ונשים מאוכלוסיות שבדרך כלל, לא יודע, הרבה פעמים מנצלים אותן, נשים פלסטיניות, נשים ערביות מכל מיני כפרים, נשים אתיופיות שיצרו אומנות, יש שם דברים מקסימים, תוכלו לקנות שמן זית, תוכלו לקנות כל מיני דברים, וכל מה שתקנו שם אתם תדעו שגם מי שייצר אותו או יצר אותו מקבל עליו מחיר הוגן ולא מנוצל, לא משלמים לו איזה חצי שקל ואז עושים עליו קופה, וזה מה שנקרא סחר הוגן, שבו גם החוליה וגם צרכנות הוגנת היא צרכנות שאכפת לה לא רק למחיר הסופי של המוצר אותו היא קונה, אלא גם קצת מתעניינת במה הוא עבר בדרך, והאם גם אותו אדם שייצר אותו, ייצר את הריבה, ייצר את החומוס, ייצר את יצירת האומנות, קיבל סכום כסף שמכבד את זה שהוא השקיע בו זמן ומאמץ ואמור להתפרנס ממנו, ולא רק מי שבסופו של דבר מציג את זה בחנון הראווה או בחנות. אז ממש, אני ככה, אתם יכולים להיכנס, נדמה לי שיש להם גם אתר, ובכל מקרה, החנות שנקראת סחר הוגן, אחותי, שלמה מלך 4 בתל אביב, חנות שכל כולה קודש להעצים נשים ולחנך אותנו לזה שסחר יכול להיות גם סחר הוגן, שבו בסופו של דבר כולם בווין ווין, כולם מרוצים, החל מהחוליה הראשונה שמייצרת את יצירת האומנות, את מוצר הצריכה, וכלה באדם שקונה אותה, דרך כל החוליות שבדרך. זהו, זה ככה על הדרך. החבר'ה פה מגבשים החלטה אם עולים על אוטובוס, לא עולים על אוטובוס, מדברים בינתיים עם האוכלוסייה, האזרחים שאנחנו פוגשים ברחוב. אני רציתי... ליטל פה? ליטל? ליטל, ספרי לנו מה... אתה רוצה לספר לנו קצת על השיחה שלך עם החבר'ה שם שרצו... מה? לא? היה משהו מעניין? הוא ראה
בפלייר של הבית דין הממי, שכתוב לך מילה פלסטינית. אז זה הטיקט שלו, זה משהו שכאילו מה הפלסטינים עושים ב... זהו, אז זה, הוא התחיל לשאול אותי שאלות על אוכלוסייה ערבית, ואת כל הקלישאות של הם בונים לא חוקית, והם זה, והם עבריינים, והם פולשים. וואלה. טוב, אנחנו עולים עכשיו לקו 25. רגע, אני אכבה את הפלאש שהנהג לא יתעצבן, רגע. אוקיי, יאללה. אנחנו עולים לאוטובוס ואז תהיה לנו תאורה יותר טובה. לא יכול להביא אותה. רגע. אוי, אני צריך עזרה בלשלוף את ה... טוב, חברים, רגע, אני צריך פה לתפעל את העלייה לאוטובוס. שנייה. סליחה. סליחה, אני מסתיר. תודה שאתם איתנו. עכשיו תיכנס עם פלייר. תודה שאתם איתנו, רק רגע. אני מתרגש, זו פעם ראשונה שלי עם... פעם ראשונה שלי ברב-קו. הנה אנחנו באוטובוס, תכף נראה מה יקרה כאן. נתמקם במקום ש... אלא אם כן אתה באיזה חופשי משהו. לא, אני משהו של סטודנט. טוב, אנחנו על קו 25, בוא נראה. אין פה המון אנשים, זו לא שעה או מה. יכול להיות שהפעולה הזאת, צריך לחזור עליה בשעות היום. מה, אולי זו פעולה שראוי לחזור אליה בשעות היום כשיש יותר אנשים? אולי, נכון? אולי, יש איזה מטר כזה. אבל גם כאילו, מה? זה דווקא השעה הזאת מתאימה, אין הרבה... יש יותר זמן לדבר עם אנשים, אני מדבר עם עוד מישהו אשר אותה. וואלה. כן, אשר הוא המסבירן המצטיין כאן היום, אני חייב להגיד, הוא... כן, סליחה. יש לו בבית איזה... או פליירים מאיזשהו מקום, או... סתם, להכניס בבית. כן, נכון, חברים, לא צריך פעולה מאורגנת של 20 איש כדי לעשות את זה, נהפוך הוא. נכון, נכון. נכון, זה די יצירתי בעצם, לאפשר לאנשים לגלות. זה גם הביא לך ישר הביתה. נכון, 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 לגמרי. אז אנשים, באמת, קחו מכאן השראה, וזה ממש לא בעיה, באמצעים ביתיים, בזמנכם הפנוי, בחנות שאתם אוהבים ללכת אליה, פשוט תשחילו את זה פנימה לתוך מוצרים, זה מגניב. אוקיי. אנחנו הולכים להיכנס בלי קשר למחאה. בלי קשר למחאה. להיכנס לחנות שנינו. רגע, לא, הוא מתאר. אה, סליחה. אם אסור, אז אסור, תגידו לי. ולקנות בייגלה. אוקיי, סליחה. אשר, אתה מסבירן המצטיין שלנו היום? מה? אני. מסבירן המצטיין שלנו היום? אין לך, אם אתה רק קצת מה? אני חושב שזה חשוב בפגש עם האנשים ברחוב. וזה אנחנו צריכים להתמקד. כן. הדיאלוג האמיתי עם האנשים ברחוב. כן, הדיאלוג האמיתי הוא באמת עם אלה שלא משוכנעים, אלה שלא מגיעים. ברור, נכון, אחרת אנחנו סגורים בתוך עצמנו. זה מה שהיה יפה ב-2011, ששברנו חומות, הגענו לכל מיני מקומות שלא הגיעו בעבר. אנשים דיברו אחד עם השני, וזה צריך להמשיך, וזה צריך להמשיך. להאמין שזה קורה גם עכשיו, אבל צריך להמשיך את זה עוד. אנחנו באוטובוס, אבל באמת, יש פה אולי שני נושאים שהם לא אנחנו. לא, יש שם כמה שיושבים. אוקיי. שיר, שיר. יאללה, שיר. רק אם זה שירי... להביא את הרשת לי שלוש דירות שלוש דירות להביא שלי כן, יש פה קצת אמירת טיול שנתי, אבל עם ערך מוסף. אני טועה אם אי פעם העבירו שידור חי מתוך אוטובוס. זה לא עשיתי מתחת לבית. את יודעת שאת בשידור. לא למדינה שאתם קוראים. לא למדינה שאתם קוראים.
ליד פוסט קפה, מי שמכיר, עדיין מוזמנים להצטרף אלינו, בוא נראה מה יקרה כאן. זהו, אתה... טוב, אנחנו מקדמים. כבר שעה ו-20 באוויר, ואני ממש מעריך את זה שאתם עדיין איתנו ולא התייאשתם. בכל זאת שידור ארוך. הנה, ויש פה עוד כניסה ל-AMP, אנחנו נכבה את הפלאש כדי לא לעורר תשומת לב מיוחדת, ובפנים נמשיך. אנחנו ב-AMP, מתרגלים פה את ההשחלה של פליירים לתוך מוצרים כדי שאנשים פשוט יפגשו את המסרים האלה, אין פה שום דבר כבדים, לא חוקי. בין הבומבוניירות לחג. חותם אותם באידיאולוגיה. אחרי החסה האורגנית. וגם לפני הוגות הבית הדוחות. כן, עדיף... יש פה איש עם מסכה, אי אפשר להפליל אותו. אנחנו רגע נעקוב אחרי... לא ראיתי. אל תפרו, אף אחד לא נפרו. יש פה איש עם מסכה של... אינקוגניטו. לגמרי. אבי! לא משם. אבי! איזה? אוקיי, רואים? בוא, שים לב. רגע, אני רוצה. מה לשים לב? איך אנחנו? פורקים את המערכת. זאת המערכת, אתה בא באמצע. רגע. הבנת? איך אנחנו מרינו על השים לב, יש פה ביצים אורגניות עם... ביצים מסר. גם, כן, מואשרות באומגה 3 וגם ב... מואשרות בצדק חברתי. צריך להוסיף את המחיר. להוסיף למחיר. ביצים. מה ראיתי? מה עוד אמר אישה? כן, ראינו את זה קודם, שזה לא כולל את ה... אוקיי, אתם רואים, יש כאן את הסיפור שמספר שהמע"מ עלה, ושהמחיר המסומן לא כולל את שיעור עליית המע"מ, זאת אומרת, בקופה ידחפו לכם עוד אחוז. זה המסר בעצם. מה עבודת צוות? אני מקפלת, אני אחוז. יש פה עבודת צוות מקסימה. יש פה פרקטיקות מיוחדות ש... רגע. אני רוצה לעשות שלום לאשתי, היא רואה אותי עכשיו. רגע, שלום לאשתו. אם את רואה אותו, אשתו שאלה שאירתי, תכתבי לנו משהו שהוא ידע מה את חושבת על מה בעלך עושה בלילות. טוב. אנחנו, כן, יש שם מין קטע חדש כזה. אל תקנו את זה, רגע. אל תקנו את זה, באופן כללי אל תקנו את זה, זאת אומרת, שינו את היעד של ה... זה לא אל תקנו את זה תקשורת חדשה, אלא פה זה רק אל תקנו את זה, אבל גם זה. רגע, בוא נראה מה קורה באגף הסלטים. ליאת, אפשר להכניס פה, את יודעת למה? כי יש פה את הזה של הפלסטיק, תחי רגע. כן, נכון? זה שקבעתי, אבל חיפשתי תוצרת הכיבוש. אוקיי. בין זה לזה אפשר, ליאורה. כאילו פה, כן. מעולה. בתוך הלך, מעולה. מעולה, מעולה. טוב, יש פה... שיח חתרנית בשפע. מה עם טיטולים? זה הורים לילדים. זה הסים של הדיור הציבורי. אוקיי. הנה, יש פה בחומוס. כאן זה לא טוב. רגע, שנייה, אנחנו נשפר פה את העניין הזה. אתה יכול לפתוח את אחד מאלה? כי בין זה לאריזה... אתה רוצה שאנשים... לא, תפתח רגע. תראה, זה לא... אתה רואה, יש פה נייר... אתה רוצה שאנשים ינגבו... לא, אתה לא מבין. רגע, שנייה, אני אסביר. שנייה. אי אפשר, צריך פה גם לשדר וגם זה. לא, לא, הנה, אני לא פותח את התחינה. יש פה ניילון. לא, אני לא פותח תחינה, אני לא פותח. אתה לא מבין, אני לא פותח. יש פה ניילון שזה... טוב, חברים, לא יודע. ניסיתי להיות שדרן אקטיביסט. זהו, משהו כזה. טוב, ניסינו. חומוס פאשר בצדק חברתי, כן. שי, זה לא היה כזה נורא, יש שם אריזה של ניילון ש... לא נשאר קורנפלקס מיותם. הנה. לא נשאר קורנפלקס מיותם. בבוקר אתה מקבל את הגועל נפש מהמצב, תוכן קורנפלקס ומחר.
אני תוהה את מי שבא לקנות עכשיו יוגורט עיזים ופתאום כתוב לה, אל תקנה את זה. ואז מסרים אלטרנטיביים. אוקיי, מתקדמים, מתקדמים. טוב. יש פה כל מיני... חבר'ה, יש פה איזה, כמה מקבלים על הפקרת כלי נשק? תראו, יש פה את המכשיר הזה שממרר את חיינו, תראו. רואים? הופ. אל תקנו את זה. טוב. טוב, אנחנו עוברים ליד הבניה. גם מיונז, אל תקנו, זה לא בריא. טוב, התקדמנו. זה עבר בשלום, האמת שהמפתח אפילו לא שם לב שקורה פה משהו תחת הפה, למרות שלא קרה שום דבר בעייתי. אבל אתם יודעים. טוב, אל תקנו את זה, בירות. צריך 11 בלילה. טוב, אנחנו יוצאים, יוצאים, יוצאים. יוצאים. איפה יוצאים? משם. טוב. טוב, יצאנו גם מסניף... תראו, שוב כאן, בכניסה לסניף, מעניין, הם עודד, עודד. אנחנו בעצם מסבסנו את הזמן, נכנסנו לסניף פרנדלי, אני רואה. הם ראש בגישה שלנו, כמו רק... זה פה כבר איזה יומיים? כן. אני לא יודע מי עשה את זה. עכשיו אמיתי. באמת? אין לי מושג מי עשה את זה. זה ממש גדול, עברתי פה בבוקר, ראיתי את זה, ממש, ממש צחקתי. אין לי מושג מי עדיק את זה, והסטיקרים האלה לא היו אצל הרבה אנשים. אוקיי, טוב. לא, אנחנו לא שמענו סירנה, אז בסדר, הכל טוב אצלנו, לא לדאוג. טוב, מי שהגיב עלינו ש... כל בוקר, כל בוקר. הייתי תראה את זה, ברור. בבוקר יצא אני חושב שזה. טוב, אנחנו ממשיכים? כאילו... מה יש לי היום? לא נעים לי לפנות לעוברים ושווים ולשאול אותם. אבל אני רוצה רגע לשאול אתכם משהו, תסתכלו רגע, זה לא קשור, זה לא דפני ליף, תסתכלו רגע, היא ממש דומה לה, היא ממש דומה לדפני ליף, תראו. תבינו רגע דפני ליף כבורגנית, נניח בגלגול אחר, לא פותחת אוהל, יושבת וצפה... מי איתה? לא יודע, מי זה איתה, חברים, זה דפני ליף, אני אומר לכם. סליחה, מי שרצה לדעת מה קורה עם דפני ליף. המחאה מתעסקת בדפני ליף. זו תמונה שהביאה תצלומה ב-85. ב-85. המחאה מתעסקת בדפני ליף, וזה לא קטע. לא, אני יודע, אבל החיים חזרו לירקון. דפני ליף. לשם יגלו אותה, סתם, זה הומור. טוב. מי שרוצה להצטרף אלינו, אנחנו בקינג ג'ורג' 26 עכשיו. טוב. יש פה פרקטיקה נוספת, לבד הדואר. כן, חברים, מה שאנחנו רואים כאן היום זה בעצם אולי שהמחאה, המאבק שלנו, הוא ככה מחפש כל הזמן גישות חדשות כדי להגיע, לשבור את השיטה, להגיע לעוד אנשים, אנשים שלא מגיעים להפגנות, אין הפגנות, נוכחות ברחוב, נוכחות בכל מקום. אנחנו ליד גן מאיר, מי שבעניין. כל ה... כמה? 30 איש? 30 איש, כן. יאללה. נכון? מה שהם תחת הבית שלכם? כל אלה מקריית שמונה. הם לא יכולים לעשות. כולם שמקריית שמונה. כולם שמקריית שמונה. קריית שמונה תומכים בנו מרחוב. אתה אומר ש30 הצופים שלנו מקריית שמונה, אוקיי. אז אנחנו תומכים בקריית שמונה. ואנחנו זה הדדי? לא, לא, אנחנו לא סוציאליסטים פה, אנחנו לא... אנחנו צריכים תמיכה בקריית שמונה. הם בפריפריה. תכלס, בעיניי זה כולל. למה? אבל הזכרת לי, היה לי איזה תלמיד. ו... פעם אותו. טוב. מה היה לי? צדק חברתי לקריית שמונה ספציאלי. לא, הם מהל... בוא תראה. יש לו הרגשה. אתה בא לקופסת חטיפי אנרגיה אחת, ועוד חטיפי אנרגיה, ומביא לה בדיוק באמצע שם, לבין שני הקופסאות, ואז אתה בעצם דופק את המערכת. אתה מרגיש שאתה דופק את המערכת. כי מה? אתה בדיוק שם את זה בין קופסת זה לקופסה השנייה. בחריץ. וגם אי אפשר לראות את זה. אי אפשר לראות את זה. כי יש הרבה. זה אומר, אתה יודע, זה אומר שיש הרבה ביטויים למערכת שאתה יכול להכניס.
יפה שי, זה היה גיג פלוטי, לירי לגמרי, לירי לגמרי, באמת, לכבוד השנה החדשה. כל הכבוד, חברים, תראו איזה אנשים מוכשרים יש לנו פה במאבק, באמת. מחאה, סליחה. לא, את עוד לא תרמת לנו איזה משהו משלך כעת. לא, אני קופצת, אני לא אוכל לדבר. לא אוכל לדבר? לא. טוב, נוגה כאן והיא... אני צריכה טלפרומפר וכתוב... אני יכול? רוצה לחזור אחריי? הנה, אתם רואים, יש כאן. סליחה, סליחה. יש פה עוברים משווים שאו שיודעים איך להקל את זה או לא יודעים איך להקל את זה, אבל... אני באמת תוהה, כאילו, אם מישהו שפתאום מקבל גלויה כזאת והוא בעולם מושגים אחר לגמרי של ערוץ 2, ישראל היום, צריכה, תקנו, מבצעים לחג, פתאום מקבל גלויה כזאת, לא יודע, לא שזה עושה לו פיצוץ במוח או שזה פשוט עובר לידו, לא ברור. לא, אנחנו... חברים, לא, לא, לא שמענו כלום. ליאת, רוצה להגיד משהו? לא, מה לי יש לי להגיד? לא יודע. מחר בבוקר וכל העיתונים מבוקשים. היה נחמד, כאילו טיפלנו את זה גם, ואז שמנו... אנחנו רואים פה את המפרחות, ואז זה יצא כאילו פעילות כפולה, כי יצאנו, עברנו כל מיני MPMים. כן, נכון, נכון. אז זה היה גם, זה כזה היברידי, זה הופך להיות מסר צרכני כשאנחנו... כן, היינו צריכים להביא את כל המדבקות שלנו. טוב, לומדים, לומדים. טוב, אנחנו מתקדמים פה ב... לא מספיק למולדת של טניה. אני לא יודע, אולי צריך לסיים עכשיו. כן, ניתן לתקעת בכל סופר, נוכפת בכל תופסים ביצים כזה. כן, חברים, נראה לי שכל הביצים האורגניות בתל אביב, מי שיקנה אותם יהיה איתנו, זה בטוח. זה מואשר באומגה 3 ומואשר בגלויות מחאה. יש 30, אני לא יודע מה הם... לא רוצה להגיד את זה בשביל לא להוריד להם את המוטיבציה, אבל... טוב, אנחנו... מתקרבים. אני חייב להגיד לכם שיש לי נוסטלגיה לרחוב הזה. אנחנו בקינג ג'ורג', היו פה כמה הפגנות סוערות, היו פה אנשים שנשברו להם שיניים, אנשים שנעצרו, הייתה פה אלימות. אני חלום מהאזור, אני ככה מזהה את הרחוב. כן, זה ממש עצוב. אני זוכר שהיה כאן את אחד הלילות היותר נוראים בעיניי ומבישים למשטרת תל אביב. אני פשוט זוכר פה את תנת סוחיון ועוד כמה קצינים שיכולים להתבייש להם, שפשוט סגרו פה את המקום הזה עם... זינזנות וכאילו זה, אני פשוט זוכר שהתביישתי בשביל האזרחים שעברו כאן, זה היה נראה כאילו היה פה פיגוע ביטחוני וכל מה שהיה פה זה היה פה 50 אנשים שצעדו על מדרכה ומלא מלא שוטרים ששועטים אחריהם ובאיזשהו שלב פשוט מודיעים להם יש לכם שתי דקות להתפזר או שאתם נעצרים. היו עצורים באותו ערב, הייתה אלימות, היו שוטרים שמנעו מאזרחים ללכת על מדרכות. למה? לא יודע, אבל זה נוסטלגיה, זה הכל שייך לשנה שעברה. תכלה שנה וכללותיה, תמשיך שנה ומאבקיה, אנחנו ממשיכים. איזה פלספן אני. מה? אוקיי, תיבת דואר. מעניין, שמת את זה בתיבת דואר שכתוב לה, כתוב בה Don't believe anything you read. אוקיי, אני מקווה ש... אוקיי, כן. אנחנו ממש מתחת למצודת זאב, מי שזוכר את אותה... היה פה יותר מפעם אחת הפגנות סוערות, אבל בעיקר הפגנה אחת שהייתה קשה במיוחד. טוב, נראה לי שאנחנו נסגור את השידור, כי הוא די חוזר על עצמו, זאת אומרת, קוראים דברים מעניינים, אבל... רגע, מוזיאון האצ"ל... המוזיאון פתוח לקהל? אל תקנו את זה! אוקיי. המסר זה נוכחות בכל מקום. מה, זה כאילו תיבה שאין איפה להכניס. כן, זה החיים שלנו פה, זה משל. יש? הופה. אגב, הכי מדהים זה מוזיאון לפו. שלום רב, בבקשה לא לשאול שאלות מחוץ לחנות. יש לומר שלום עם הכניסה לחנות בתודה רבה. מעניין. ואל תקנו את זה. אל תקנו את זה. אני
זה לא אחד השידורים הממוקדים שלנו. מה עכשיו לעיתונים? מחר הוא מחזיר את העיתונים האלה, זה עיתונים של היום, כאילו. זה לא עיתוני חג. חברים, אני רוצה לאחל לנו בהזדמנות זו שתהיה שנה דבש. הוא דומה. למרות שהדבש יקר. הנה, אפה, הוא שחל פה אחד, תראו, הוא שחל פה אחד לתוך חנות סגורה. רואים? טוב, יושבי בתי הקפה, גם קיבלו. רואים? ולצורך תקשורת נוספת, ולא צריך להראות את התקשורת. יושבים אחד בתי הקפה, קיבלו כולם גלויות. מקווה שחלק מהם יתרחו כשהם יגיעו הביתה להקליד חדר מצב, להקליד G14, להקליד UTI, להקליד 99 עיתונות אזרחית, 99%. אנחנו מגיעים לשדרות בן ציון. לא יודעתם שקוראים לו שמחה בן ציון? הופה! תראו. שנים לא השתמעתי המחאה הזאת. איך היא הדביקה את זה? זה התחכום, אנחנו מגיעים לכאן עכשיו, אנחנו מעטים, אבל כוחנו רב. טוב. בוא נתלף בסנטר, לא? מת עכשיו. מת עכשיו, לדעתי. ראיתם שפתחו פיצוצייה על שמי? שווארמה על שמי. שווארמה קירח. אני לא יודע מי כתב אחלה שידור, אני באמת אומר את זה עכשיו לא בשביל לטופי שקומפלימנט, בעיניי זה אחד השידורים ההזויים והכי משמימים. ייאוש? כן, מה זה יעזור? מה זה יעזור? אנחנו איתכם, אבל מה זה יעזור? אבי, הייאוש שלך זה לתלם שם. נכון, אגב, חברים, אני לא יודע, אתם, אני, טוב, נו. אולי זה לא קשור לשידור, אנחנו עוברים פה עכשיו ליד שווארמה הקירח. אני חושב שאולי מצאתי את יהודי, כאילו, תחפש עבודה עכשיו, אז... קרח המחובר, שווארמה יש שם. מה? אנחנו ליד האוזן בר, האוזן השלישית. יש עוד NPM, עוד שנייה. טוב, אנחנו פה... חוץ מזה יש בנק. יש בנק, בנק סגור. לצעוק על כספומט. למה? אולי אני אגיד בעברית, איך תגיד? קיצר, מה שהתחלתי להגיד קודם זה ש... לא יודע, זה מרגיש קצת שידור כזה, אתם יודעים, אנחנו מגיעים ל... אני לא רוצה לבאס את צופינו הנאמנים שמלווים אותנו כבר שעה וחצי, אבל... לא מבין אתכם, באמת, אנחנו הולכים פה ופגשנו קצת אזרחים. הגענו לאוטובוסים ריקים, נכנסנו לסופרים נטולי קונים, הלכנו ברחוב, לא עם איזה היפר אנרגיה. ואני לא יודע, אתם איתנו, ואתם בסוף עוד אומרים לנו שהשידור מעניין, אני לא יודע, אולי בבית זה נראה יותר טוב. לא, האמת שגם כאן זה... לא יודע, לא יודע. אני לא אמור להשוויז אף אחד. הנה, נכנסים פה לאוזן השלישית. שהם אגב אוהדים של המחאה. אתם יודעים שהאוזן השלישית סגרו לפני שנה בהפגנת המיליון כדי לאפשר לאנשים להגיע למחאה, והם ככה היו בראש שלנו, בסך הכל. אולי מבקש מהם. כן, אתם יודעים שהמקום הזה, ליטל, את יודעת שהאוזן השלישית זה מקום אוהד שסגר לפני שנה, הם היו בין העסקים שסגרו בערב של הפגנת המיליון. לא, אני רק מספר במובן שאפשר להשאיר גם פליירים גלויים, הם אולי ישמחו ל... כן, אבל אז תכלס? אבל אחרי שנסיימים, מי קונה המדיסקים? אנשים עשירים. אפשר, ליטל, פשוט צריך להגיד להם. טוב, אנחנו באוזן השלישית. היינו חלק בחוץ. טוב. אנחנו קרובים לדיזינגוף סנטר, נראה לי שעוד מעט הפעולה, יש עוד AMPM אחד שאומרים לי פה שרוצים להגיע אליו. חברים, אבל באמת, אם לקחת מזה, אני חושב שמכל פעולה, טובה, לא טובה, הזויה, לא הזויה, אפשר לקחת משהו, ואת מה שאפשר לקחת מכאן זה שלא צריך הרבה כדי להגיע לאנשים ש... אני חושב שהמטרה שלנו היא כל הזמן להרחיב את מעגל האנשים שמבחינתם המחאה לא מתה. היא לא מתה כי הם נתקלו בפתק על האופנוע שלהם, אתם רואים? היא לא מתה כי הם נתקלו בו בתוך הביצים האורגניות שהם קנו בסופר.
היא לא מתה כי מישהו זרק להם מילה כשהם ליקקו גלידה או ישבו בקפה. היא לא מתה כי הם פשוט ראו 20 אנשים באוטובוס צועקים עם צועק חדק חברתי, צדק חברתי, לא חדק צרפתי. וזה הרעיון, פשוט כל אחד, לא יודע, באמצעים שיש לכם בבית, ראיתם, אתם ביישנים, לא צריך להגיד כלום, תכניסו פתק לתוך קרטון ביצים או קרטון של קורנפלקס, או בין הפלסטיק של התחינה לבין האריזה הפנימית שמגנה על התחינה. פשוט, לא יודע, תעבירו את המסר הזה, תזכירו לאנשים, אנחנו בסך הכל נותנים להם מתנה נורא נורא גדולה. שמענו פה כמו שליטל אמרה קודם, הרבה ייאוש סמוי כזה, מין מה יעזור, מה יעזור, מה יעזור, ואני חושב שהמסרים הקטנים האלה שבסך הכל נותנים תקווה ואומרים, היי, אנחנו כאן, אתם אולי לא רואים אותנו אבל אנחנו כאן, לפעמים אתם לא רואים אותנו, גם זה משהו, ובריצת המרתון שלנו זה עוד סימן דרך. יש פה מיצג בבית מרקחת. אל, תקנו את זה. אולי זה קונטרה לכרטיסי זנות שגם מניחים אותם בצורה כזאת, אבל הפעם זה למטרה טובה. אני רואה שהעסק ככה מתחיל להתפזר, חלק מהאנשים נפרדים מאיתנו וזה בסדר, אשר שעבד קשה. אין עניים יותר, שמעתי. גם עבר לי יותר מ-90 דקות, אני חייב לעוד הנה, האיש הזה ייקח פלייר. גם הבחור פה, אתה לא יכול לעשות רי של פרופיילים. טוב חברים, אנחנו נראה לי נסגור את השידור. אם אתם רוצים להגיד לנו משהו, ניתן לכם ככה עוד 2 דקות לכתוב אם יש איזה משהו שיושב על לבכם ואתם רוצים לפני שהשידור הזוי קצת ונחמד קצת הזה נסגר. ננצל את ההזדמנות לאחל שנה טובה, שנה טובה, שנה שמחה יותר, אופטימית יותר, שנה של שינוי לכולנו. הנה אנחנו נחכה גם לחצי השני של הקבוצה שחוצה עכשיו. איך לעשות פרסומת סמויה? אתה יכול, גם גלויה. כמה צופים יש? אני יודע אם להשקיע. יש 21 כרגע. 21 צופים. צריכים לדעת שבשבועות הקרובים, ממש כנראה תוך שבועיים אחרי החגים, או משהו כזה, ייפתח קואופרטיב יוגה בבר קיימה, בגלריה. וזה מדהים, כאילו. יוגה זה טוב, אני לא עשיתי עד עכשיו, עשיתי כאילו רק כמה פעמים כזה. נכון, יוגה זה נפלא. יוגה זה נפלא. והמורים הכי נפלאים, הכי מחאתיים, וזה יהיה נורא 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 בזול, אז תחפשו את זה ותבואו לזה ובכלל. וחוץ מזה, אם אני יכול לדחוף עוד משהו, אז תראו בעוד שבוע, ביום ראשון הבא, 23 לחודש, חדר המצב, אנחנו. עוד שבוע? כן, עושים באותו מקום, בגלריה של בר קיימה, אירוע פתוח, שיחה פתוחה לתקשורת אלטרנטיבית, ואתם מוזמנים. כן, זה במלאת שנה לתקשורת האלטרנטיבית של המחאה, של כל גופי התקשורת. אנחנו תכף מוצאים איבנט, ונפיץ אותו, חפשו גם אותו, ויהיה כיף. באו. אוקיי. טוב, חברים, עוד מישהו רוצה להעביר איזשהו מסר לאומה לפני שאנחנו סוגרים את הבסטה, זה הזמן, סתם שנה טובה, סתם להגיד משהו, שיווק של תכנים של קבוצות אחרות שאתם רוצים שמישהו בבית ישמע, זה הזמן, ליאת, משהו? אם זה לאומה, אז לא. לאומה, לאומות. אין אומה, אין אומה. רוצה לומר משהו? אין אומה, למי אני אמסור, אבל אני מוסרת לכל מי שקיים, שנה טובה. שנה טובה מי? לכולם. לא, שנה טובה מי? ממני, ממרים. ממרים. שנה טובה מסרת לנו גם מרים, למי שלא מכיר. יש פה דנקנר. מה דנקנר? שופרסל בעיר. נכון, אנחנו גם נזכיר משהו ממש חשוב, מחר ב-10 בבוקר, בשופרסל שברחוב אבן גבירול יש הפגנה מעניינת של ועד עובדי מעריב שהולכים לפטר אותם, 2,000 עובדים ועובדות שהולכים לפטר אותם, ואנחנו הולכים לשם להפגין יחד איתם, והם עושים את זה בכוונה בשופרסל. זה נשמע כאילו בחירה לא קשורה, אבל היא קשורה, כי השופרסל, אתם יודעים למי הוא שייך, לדנקנר שמכר אותם, ומכר אותם בלי למכור את אותם בעצם, את העובדים, מכר את מעריב בלי העובדים, מכר את מעריב בלי לקחת אחריות על חובות העבר ובלי לדאוג לזכויות פנסיוניות. וזה לא סיפור רק של עובדי מעריב, זה סיפור של העבודה המאורגנת בארץ ועל איך דופקים אותנו כעובדים. מחר
ב-10 בבוקר אנחנו נהיה שם גם להעביר שידור, אבל אתם מוזמנים, למרות ההכנות לחג, לקפוץ וככה להביע הזדהות, להיות שם עם, עם העובדים ולהבין שהסיפור שלהם הוא גם הסיפור של פניציה, הוא גם הסיפור של כל העובדים בארץ, שמנסים להפוך אותם לעבדים. אני לא יודע אם שמעתם על זה, אבל רק השבוע ביבי הציע הצעת חוק חדשה, או יש איזשהו הוראת שעה, או לא יודע בדיוק, איזושהי תקנה חדשה שהרעיון שלה הוא להגמיש את הליכי הפיתורים באופן שאפשר יהיה לעשות הליך מזורז לפיתורים של עובדים. לא משהו סובלים, עכשיו גם אפשר יהיה לפטר אותם בלי אולי יותר מידי סיבוכים בירוקרטיים כמו שהוא חווה את זה. זהו, יש לנו חבר'ה ש... הנה, אני רואה שיש שם חבר'ה שמכניסים דברים והמוכר קצת בא לשאול אותם מה הם עושים. אנחנו מצלמים בחוץ הפעם, אתם רואים? ועוד מסר חשוב, אני אזכיר לבקשת אחת הצופות שלנו שוב, למה כתוב כאן בשלישי לראשון? זה לדעתי בשלישי לעשירי, נכון? אם לא, אז תקנו אותי. בשלישי לעשירי התקיים בית הדין העממי לדיור הציבורי, אתם עוד תשמעו עליו הרבה, גם אצלנו בחדר המצב, גם במקומות אחרים. בית דין עממי הוא רעיון שמתקיים בכל מיני ארצות בעולם. את רוצה להגיד משהו על הארצות? אנחנו ככה סוגרים עוד רגע שידור ורצינו להזכיר כל מיני יוזמות שקורות במקרוב. כמה מילים על בית הדין העממי? שי, בוא הנה, תהיה רציני רגע. לא, בוא הנה, תהיה רגע רציני. ביקשו מאיתנו הצופים שנזכיר משהו על בית הדין העממי שהולך לקרות בקרוב, אז תגיד כמה מילים על זה. אבל ברצינות, בסדר? יאללה, דבר. בשלושה באוקטובר, חול המועד סוכות, מה הולך לקרות? ככה, כמו שאתם יודעים, המדינה הזניחה את הדיור הציבורי. מקווה שאתם מצליחים לשמוע את שי דרך המסכה, כן, דבר. המדינה הזניחה, אז בואו נלך את זה לפה, כמו שאתם יודעים, המדינה הזניחה את הדיור הציבורי, אולי אתם לא יודעים, הזניחה אותה כבר מאז שנות ה-80, כבר יוצא עשרות שנים, שלא נבנתה דירה אחת. ולא נרכשה דירה אחת. שי, כותבים לנו פה שלא שומעים במסכה, אתה יש מצב שאתה אומר את זה בלי או... אוי, טוב, נו. רגע, שנייה. רגע, שהכפל יישאר. שנייה. אוי, יש לנו פה מישהו אחר, כן, הופה, סליחה, לא הצלחנו עם מישהו במסכה, יש לנו כאן. שי, בבקשה. שלום שי, אתה רוצה לספר לנו משהו על בתי הדין העממיים? עשרות שנים לא בונים דיור ציבורי בישראל, לא המדינה, לא הממשלות, חברות המשכנות לא עושות את תפקידן ובעצם מפנות דיירים במקום לשכן דיירים. בשביל זה הן קיימות, זה חברות שיכון, והן חברות פינוי למעשה. וזה הכל מדיניות של משרד השיכון ומשרד האוצר, של כל החשבים הכלליים, וכמובן מי שמקבל את ההחלטות של המדיניות הזאת, מי שמתווה אותה, זה ראש הממשלה. והיו הרבה ראשי ממשלה שלא בנו לדיור ציבורי, כמו שאתם יודעים, בשנת 98 חוקק הדיור הציבורי. עבר חוק הדיור הציבורי, והוא מעולם לא יושם. מעולם החוק הזה לא יושם, ובעצם המדינה עברה לחוק. אז אנחנו בסוכות עושים בית דין עממי לדיור הציבורי. שמה הרעיון? מה הרעיון בבית דין עממי? בית דין עממי זה אומר שגם העם יכול להגיד את דברו. זאת אומרת, לא רק שאתה... אנחנו לא חיים בעולם של מוסדות בלבד, או בעולם של מדינה בלבד, או בעולם של בית משפט, כמו שאנחנו מכירים אותו, בלבד. גם העם יכול לבוא ולהחליט, נעשה פה עוול מתמשך, שאי אפשר רק להצביע על אדם אחד שהוא עכשיו ראש הממשלה. אי אפשר להצביע רק על אדם אחד שהוא מתווה מדיניות. נעשה פה עוול מתמשך במשך עשרות שנים כלפי אוכלוסיות מוחלשות, שהן נהיו מוחלשות בגלל אותו עוול. ועכשיו האוכלוסיות האלה והעם הזה באים ושמים את שני הרגליים שלהם ואומרים אנחנו לא נזוז מפה. אנחנו עכשיו נשפוט אתכם בדיוק כמו שאתם שופטים אותנו, שופטים אותנו לעוני, שופטים אותנו למחסור מאוד כבד. אנחנו נשפוט אתכם ויהיו שם שופטים שהם מנהיגים חברתיים מכל מיני מקומות. אם זה ראובן אברג'י מהפנתרים השחורים, ויקי ואנונו מהמעברה. ועוד אנשים, ועוד מוכרות ופחות מוכרות, שלכולן יש איזשהו קשר מאוד מאוד חזק, ערכי, לעניין של זכויות חברתיות. ואנחנו נהיה שם, ויעלו נפגעות דיור ציבורי, שכל סיפור הוא, שומעים את זה וזה יותר מזעזע אחד יותר מזעזע מהשני, ואז אתה שומע עוד אחד שהוא מזעזע בצורה אחרת, והם ידברו, ויהיו עדויות, ו... נספר את הסיפורים ונגלה בדיוק את הבפנוכו של איך העוול קורה, איך ההתעללות הזאת המתמשכת לא מפסיקה. ולא משנה כמה אתה מנסה להתנגד למדיניות הזאת ואתה אפילו מעביר חוק בכנסת, עדיין המדינה החליטה כאילו שאת אותו מיזם לאומי הזה שנקרא דיור ציבורי, שכשהיה צריך אז העלו לפה אנשים ושמו אותם בפנים ופתאום עכשיו אפשר לזרוק אותם החוצה, אין דבר כזה.
אין דבר כזה. כשאתה אזרח במדינה, מותר לך לבוא ולשפוט את העניין הזה. ממש כאילו אתה עכשיו שופט בית המשפט העליון. לבוא ולשפוט ולהגיד, עד כאן נעשה פה עוול, אי צדק מהותי כלפי בני אדם, והם הגיעו למצב שלפעמים אין להם אפילו קורת גג. ומה זה קורת גג אם לא דבר הבסיסי ביותר? ואיפה, איפה פיזית זה קורה, שי? במוזיאון בת ים, בסוכות. אוקיי, בסדר. יש לך, הוא סתם קצת עצבני, עברנו בהרבה מקומות שדווקא בכלל לא הזיז להם. כן. לפעמים זה ככה. בחופשת סוכות, בשלישי לאוקטובר, יהיו הסעות מהרבה מוקדים בארץ, במוזיאון בת ים, אני אגיד לכם בדיוק את הכתובת, בית ריבק, הדדי 6, בת ים. אוקיי. זה יהיה משהו כמו זי ארוך, זה יהיה כמה שעות טובות, זה יתחיל ב-9:30 בבוקר. ואנחנו נעלה את כל העדויות, כן. ממש כמו בבית משפט, ואנחנו... כן, אבל צריך להגיד שזה שזה יהיה ארוך זה אולי דווקא טוב לזכות העניין הזה, בדיוק. כי כשעושים משפטים ציבוריים והם חצי שעה כזה חפלאפ כדי להגיע מהר, זה לא רציני, ופה לא, יש לא, משהו לא. ממש רציני. יש פה רציני. עשרות שנים של עוול, זה לא נפטר תוך שעה. כן. אנשים צריכים לספר את העוולות, וזה עוולות שיתורגמו, יתורגמו לפסקי דין של העם. אוקיי. עכשיו, אני מבין שגם כחלק מההכנה של זה, כי זה לא פשוט להכין דבר כזה, ובארץ אין המון ניסיון עם בתי דין עממיים, אבל אני מבין שזה פרויקט ש... זאת אומרת, יוזמה שיעשו אותה גם בעוד מקומות בעולם, ולמדתם על זה קצת, נכון? זאת אומרת, חקרתם קצת מה... בהחלט. מה, יש מקומות... היו כל מיני בתי דין עממיים, החל מהמהפכה הצרפתית. מהפכה הצרפתית היה בית דין עממי, שכמו שאתם יודעים, היו פה אנשים שהיו עבדים. והעם החליט שהוא שופט את האנשים שהתעללו בהם. עכשיו, אנחנו לא נשים גיליוטינה בבית משפט, מן הסתם. המשפט הוא משפט צדק. בניגוד למשפט של... בניגוד לבית המשפט שלא עוזר לדיירים, והרבה פעמים מפנה דיירים לרחוב, אצלנו הדיירים האלה יקבלו מעמד. בדיוק כמו שהם חסרי מעמד בדרך כלל במשפטים כאלה, ולא מקבלים את הזכויות שלהם, אנחנו נדאג שהזכויות שלהם יהיו הדבר הכי חשוב. וזה בעצם הדבר הזה, כמו שיש זכויות יסוד, כמו כבוד האדם וחירותו, כן. אז בבית משפט עממי יש עוד זכויות, כמו קורת גג. חברים, עובדים על זה כבר כמה חודשים, וזה הולך באמת להיות אירוע מאוד מאוד עמוק, מאוד מאוד משמעותי. חשוב לנו שגם יגיעו אליו ויחשפו אליו הרבה אנשים. תכניסו אותו לתוכניות חול המועד שלכם, ראוי בהחלט. תחפשו באינטרנט, תכתבו People's Court, אם זה באנגלית, כן. בית דין עממי. אתם תמצאו בתי דין עממיים שהיו בהודו, והיו ב... בארצות הברית, בהרבה מקומות. והצליחו גם להשפיע, שי? בינלאומיים. ובאפריקה. תשמע, אני חושב שיש לזה משמעות מעבר להשפעה נקודתית. זאת אומרת, כשאתה עובר, ובמקום להסתכל רק על המדיניות ולהגיד, המדיניות הזאת היא לא בסדר, ואני רוצה להחליף אותה למדיניות אחרת, כשאתה עובר לתחום השיפוטי, אתה בא ואומר, יש פה משהו שהוא מעבר לזה שעכשיו איזשהו גוף שלטוני או איזה בעלון יבוא ויחליט לגביך איזו מדיניות מסוימת, אתה הולך ואתה מוצא קשר שהוא מעבר לנקודה מסוימת. אתה מחבר את הנקודות, כמו בציור הזה שמחבר את הנקודות. כן. ואתה אומר, יש פה עוול מתמשך, מכוון, נגד אוכלוסיות מסוימות, וזה פשע. זה שזה לא מוגדר בחוק כפשע, אבל כשאתה רואה שזה לא אדם אחד, זה עשרות אלפי אנשים לאורך השנים, שמתעללים בהם. זאת המטרה. כן. אוקיי, תודה, שי. ונזכיר גם שיש את דף בית הדין העממי בפייסבוק, תוכלו לחפש אותו. אני אגיד לכם את האתר, יש בפייסבוק, סלש, יש את הפייסבוק.com, סלש פאבליק טריאל, P-U-B, בוא, אני יכול לעשות... כן, אני יכול. רגע, אתם רואים? רגע, הנה, פייסבוק. פאבליק טריאל, ראיתם? www.facebook.com זה כאילו בית הדין העממי. תאריך עוד פעם, בשלישי לאוקטובר, על הבוקר. קיצור, אנשים, ראיתם? זהו, שנה טובה, חברים. שנה טובה. נעשה אותה גם שנה יותר צודקת. שיהיה צדק לכולם. כן, ושי, נראה לי שכולם ברחו לנו, ואנחנו... הם נראים לי שם אולי בתחנה. אנחנו נסגור את ה... נראה לי שנסגור את השידור. שאם אתם... טוב. שמעת שהאיש הוא מהסופר מאחורינו התחיל למסור פרטים בטלפון, נראה לי למנהל שלו, כן, ועומד פה איזה איש אחד עם מסכה, ונכנסו פה אנשים, ו... בסדר. טוב. זה בגלל, כשאתה רודף צדק, כן. אז לפעמים יש לך התנגדות, כי לא תמיד הערכים שלך זה הערך של האחר. הוא רוצה להרוויח, אנחנו רוצים משהו מסוים.
אני חושב שהוא מנהל משמרת או משהו, לא נראה לי שהוא... נכון, הוא נלחץ, כי זה, אבל הוא חושב על האינטרס של הבעל בית, שהוא אומר לו, תשמע, אני אפטר אותך אם לא תעשה ככה וככה. וזה חלק מהסיפור, זאת אומרת, כשאתה יוצא לרדוף צדק חברתי, לפעמים אתה נתקל גם בהתנגדויות, אבל אז כל הפועל הזה לפרק את זה, ולראות איך בעצם הכל חלק ממערכת נצלנית. כן, נכון. שגם אותו עובד משמרת, הוא לא הבעל העסק, הוא לא זה, בגלל זה אנחנו לא כועסים על זה, כי אין מה לכעוס. כן, ואנחנו צריכים להגיד שגם זה חלק מהפליירים שאנחנו נותנים להם כאן, זה פליירים שמדברים על תקשורת אלטרנטיבית, כשלא פעם בתקשורת הלא אלטרנטיבית אנחנו מוצגים כאנרכיסטים, כי נוח להם להציג את זה ככה, נכון? כאיזה שהם... אל תקשיבו להם, אלה מג'נונים, אלה עושים בלגן ו... אתה עכשיו, יצאת לבלות, ומישהו מביא לך פלייר, לא תמיד זה נעים, אבל אתה יודע, המציאות היא מאוד מאוד נעימה, ואז יש כל מיני קונפליקטים שנוצרים. הוא לא רוצה עכשיו שבאמצע שאתה לוקח את השלוק מהקפה שלו, מישהו יביא לו פלייר. כן. אבל אתה יודע, גם הוא רוצה בוודאי שהמצב יתקפל, אז גם הוא אצלו, כמו שאנחנו מתמודדים בהתנגדות, הוא מתמודד עם זה שאחר בא לו איזה אחד ומציק לו עם פלייר. כן. אז גם זה, וכולם מכירים את המשחק הזה לכאורה. ולמרות שזה לא משחק, זה החיים שלנו. ותמיד צריך לדעת להתמודד עם זה, שאתה יוצא לפעולות של צדק ותח צדק חברתי, שהוא אינטראקציה עם הרבה אנשים, וכשאתה מקווה לשיתוף פעולה, אתה תמיד מקווה לשיתוף פעולה, ומתכונן לזה שלא יש שיתוף פעולה. כן. כמו בכל פעולה במרחב הציבורי. טוב, תודה שי, אנחנו בקינג ג'ורג' פינת הנביאים ואיבדנו את כולם, אני אין לי מושג איפה הם, אבל... עכשיו זה כמו אי בודד של צדק. נכון, אי בודד של צדק. אז נכון, אז אנחנו נגיד שלום, השידור הזה היה זו לפני שנשארנו רק שנינו, אני שמדבר עם מישהי מסכה, ואתה ש... בסוף כל אחד נשאר עם מישהי מסכה. כן, אוקיי, טוב חברים. אז אנחנו נסכם את השעה ו-54 דקות של שידור ונודה לכם, לסובלניים שבכם, שנשארו איתנו את כל השידור הזה, כנראה שבבית זה... לא יודע. זה משתלב לכם ברקע של עוד דברים שאתם עושים. תודה. תודה שצפיתם. נכון, תודה שצפיתם. אל תשכחו להעביר את זה הלאה. זה אחד מהעקרונות הכי חשובים בצדק חברתי, זה להעביר את זה הלאה. כן, במובן העמוק של להעביר את זה הלאה. אתה לא דוגר על המידע, אתה לא דוגר על ההבנה שלך. נכון. אתה ממשיך ומעביר, ואתה הופך להיות פעיל, לא דווקא פעיל בחוץ, בגופני, אלא פעיל תודעתי. לא, אבל גם פעיל פיזית, וזה שדיברנו על זה ש... בוודאי, תמיד רוצים שיבואו להבין. גם אם אדם הוא ביישן והוא יכול להכניס פתק לתוך קרטון ביצים, הוא... The more the merrier, הלוואי, שיהיו עוד. נכון. טוב, חברים, אז תודה רבה. שנה טובה, שנה של הרבה צדק חברתי. אנחנו... מפגיני הצדק החברתי שכבר שנה ורבע נותנים את החיים שלהם על העניין הזה. קודם כל, בשבילי זה חשוב להגיד את זה. נכון. ושנה טובה לכל אנשים שחיים בישראל, לא הבדלים, בין כולם. שנה טובה. ושיהיה שיפור מהותי במצב. אמן, אמן, אמן. ונזכיר שמחר בבוקר, אפרופו שיפור מהותי במצב, אנחנו גם נסקר, זה אולי יהיה השידור החי האחרון שלנו לתשעין, מה זה היה? ב' שמסתיימת. אנחנו נשדר אגב, יש לנו פה סימני דרך, הם עברו כאן עכשיו, כי ראיתי גלויות, אתה רואה, יש כאן גלויות, אנחנו בדרך הנכונה, שי. אנחנו עוד נמצא אותם, זה כמו דרך האבנים הצהובות. נכון, follow the yellow postcards. follow the black and yellow postcards. אז בדיוק, זה כמו דבש, אתם יודעים? זה צבע כזה שהוא קצת כמו דבש. אל תגיד, דבש עכשיו זה נורא יקר בארץ. אה, כן? זה פי שתיים מהמחיר שלו באנגליה למשל, סתם כי אפשר לסחוט אותנו. אתה יודע מה, אולי זה יעשה לאנשים קונוטציה, הפליירים האלה שהם קצת מזכירים כבר, ואז להגידו בואלה, באמת תשכים אותנו. כן, זה מה שיעשה את זה. וואו, אתה מוצא, אתה מנוסה. אני יודע איפה הם, הם בדרך ל... הם עשו את כל הדרך הזאת כדי להגיע ל-AMPM האחרון שלנו להיום, אז אנחנו נראה רגע אם הם שם ואז נסגור את השידור. חבר'ה, אני אגיד לכם, אנחנו עושים אוקיופי משולב, אין דברים כאלה. אנחנו עושים את זה מולטי פוקולרי, ספקטקולרי, גם בים, גם ביבשה, גם באוטובוסים, גם במקומות נייחים. אנחנו גם במבנים נייחים וגם במבנים ניידים. וגם הצופים שלנו, לא יודע, נראה לי הם נרדמו למקלדת או משהו. כן. אין לי הסבר לה, אפילו שני אנשים יושבים, הולכים ברחוב עכשיו, מדברים אחד עם השני בחושך, וואלה, 20 צופים נשארים איתנו. לא יודע, לא... מה אנחנו בעצם עושים פה? כן. זה תמיד השאלה. אנחנו נחצה. ואני חושב שנפגוש אותם ב-AMPM, לדעתי הם שם. אנחנו ב-AMPM של קינג ג'ורג' פינת זמנוף בתל אביב. יש עיר כזאת. הם לא פה? לא, הם לא פה. טוב, אז אולי הם... טוב, אנחנו לא יודעים איפה הם. לא חשוב, אבל הבטחנו שאנחנו סוגרים את השידור, אז אנחנו סוגרים אותו. זהו חברים, אתם מוזמנים מחר בבוקר, ב-10 בבוקר,
להצטרף אלינו לשידור סמוך לסניף השופרסל באבן גבירול, שם יפגינו מחר ועד עובדי מעריב ועוד הרבה אנשים שיבואו להפגין איתם להביע הזדהות על מצב שוק העבודה בארץ. תודה, שנה טובה, לילה טוב, שבוע טוב, ביי ביי.